אוקיי, רגע, עוד שנייה נקליט. התחלתי את ההקלטה. טוב, זה סיפור מקדים, אז בא, בסוף בא איזה מישהי אחת, והוא כזה קצת כאב לי בו, כי הוא הזמין תזמורת ועשה אירוע שלם, וקטרינג ומה לא, ואז הוא כתב לרבי על זה שבא רק אישה אחת. ובחזרה, רבי אמר לו, לא, תראה, לפעמים אתה מדבר מול קהל. אז יש לך קהל נגיד איזה 200 איש. מתוך ה-200 איש, כמה כבר מקשיבים? איזה 100? השאר באו בשביל גאדרינג כזה, בשביל סמולטוק. מתוך ה-100, כמה כבר מפנימים? בסוף יוצא שאחד באמת משתנה. אז הנה, קיבלת את האחת הזאת בדיוק בשבילך. אוקיי, <אז> okay, זה... אנחנו מוכנים. מוכנים? אני מוכן, כן, סנדי כאן. האמת שלא העברתי בקבוצות לינק, אני מתלבט אם לעשות את זה כדי לא להציק להם יותר מדי. כי okay. עברתי כבר לינק ב-11 וחצי ולא הספקתי לשלוח עם הלינק שלך, אז אני מתלבט, אבל בסדר, אנחנו נעביר מחר את ה... את ה זה בכל אה... מקרה יהיה. טוב, אז, אז רגע, אז אפשר להתחיל, אפשר לתת את הגום כחייל. בדיוק, כן, קדימה. השעה תשע ושתי דקות, ואנחנו... זום עומדים זה, דקות. בזום עומדים בזמנים. כן, בול. אז, אז קודם כל, ערב טוב לכולם. לקהל היקר של יחיאל, לקהל היקר שלי שהצטרף אלינו לפה למפגש הזה. אז, אז מי שלא, מה, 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 מהקהל של יחיאל, אהלן, נעים מאוד, אני עודד, ו, והקהל שלי זה יחיאל, תכף אנחנו ככה נעשה הצגה פורמלית. ואת האמת, אני ממש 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 מתרגש. אני חייב לומר את זה, אני אומר את זה כל פעם, אבל... <אז> אה רגע לא, השארתי את הזה שלך, את ההקלטה. Okay. Um, אוקיי. אני ממש מתרגש, um, וכל פעם אני אומר את זה מחדש, בי, אני קודם ביי, דה אוקיי. ואני כל פעם אומר את זה מחדש, וכל פעם ההתרגשות עולה, שואלים את יודעת, לפני אירועים כאלה, אתה מתרגש? התשובה היא כן. ואני חייב לומר למה. Uh, um, לפני שנתיים, פחות או יותר, עשיתי, עשיתי לייב באינסטגרם. היה לנו כל יום שני לייב, חצי שעה באינסטגרם, ותוך כדי שאני מדבר, שואלת אותי מישהי, בחורה מקסימה שעקבה בלייב הזה, תגיד, שמעתי שאתה מדבר טניה, אתה מלמד טניה? אמרתי, <אח> <אני> תקשיבי, <תקסימה, סיע> אני לא מלמד טניה, אני לומד טניה כבר 15 שנה, אני חוקר את הטניה, אבל... את יודעת מה? אני זרקת זור... כפפה, אני מרים אותה. ביום ראשון, בתשע וחצי בערב, כל מי שרוצה מפה, מהאנשים שנמצאים בלייב, היו שם איזה 60-50 איש, אני שולח זום, חצי שעה תובנות לחיים מספר הטניה. אני לא אלמד טניה, אבל פרק-פרק ונלך לתובנות לחיים. ובדיוק דיברתי עם אחי לפני רגע לעניין הזה, חיכיתי ליום ראשון הזה ונורא פחדתי מי יבוא, מי לא יבוא, מי עכשיו, מה הוא רוצה מהטניה, מה הוא רוצה מהחיים שלנו, טניה. והייתי בטוח שאני הולך לפגוש אני והיא. אבל אמרתי לעצמי, כבר mm -hmm. הייתי במקום, אני כבר הייתי במקום יותר מפותח, שאמרתי, גם אם רק היא באה, שווה לי. כי פעם, כמו סיפרתי, mm -hmm. היה לי קשה שבא מישהו אחד. ואני פותח את ה... בחיל ורעדה, פותח ביום ראשון, בתשע וחצי, את הזום, ומחכה לראות. אמרתי, אמן שהיא תבוא. כי מול עצמי אני עוד לא מתורגל לשבת. ופתחתי את הזום, והיו שלושה אנשים, והתרגשתי כמו ילד קטן שהיו פי שלוש ממה שתכננתי. ולימים פתחנו קבוצת וואטסאפ ואמרנו כל מי שרוצה להצטרף מוזמן להצטרף ואני שמח היום לומר באמת מרגש אותי אני ממש מתרגש את האמת ממש שאנחנו היום בקבוצת וואטסאפ של 550 איש שהם בתוך המסע הזה ואנחנו כל שבוע נפגשים כל שבוע נפגשים תודה רבה לכל הרושמים כל שבוע נפגשים בלי הפסקה, ונמצאים פה חמישים ושישים ושבעים ושמונים, ובאים אנשים, והיום הגענו לשיעור המאה, והחלטתי שבשיעור המאה, סתם מספר סמלי עגול ויפה, נעשה שיעור חגיגי, ואני אזמין, אני לא אהיה one man show, אני אהיה host, תרתי משמע, ואמרתי, מי מבחינתי יותר מתאים? להיות אורח כבוד אמיתי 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 שלי ועכשיו יחיאל אתה יכול לסגור את העוזמי כי אני הולך להחמיא לך חוץ, <חוץ>, <חוץ> מדוקטור יחיאל הררי. אין, לא, לא מצאתי, כלומר חיפשתי, לא את מה שיותר מחפש כי לא מצאתי. אני אישית, ולא יודע אם יחיאל יודע, לא יודע, אני לא מפרסם את זה, אני לומד מיחיאל כבר כמה שנים. אם זה בכסף לא יודע אם הוא בדק וראה את ההפקדות של קורסים דיגיטליים. Mm. כל מה שאני יכול לקחת, אני 15 שנה לומד את mm. הטניה. הכיר לי את הטניה לפני 14-15 שנה, הייתי ראש בית ספר לקואוצ'ינג בבר אילן, ובסוף קורס, חלקכם מכיר את הסיפור, בסוף קורס הייתי, לא הייתי שומר תורה ומצוות. היום אני חילוני שומר תורה ומצוות, פעם הייתי חילוני שלא שמר תורה ומצוות. ו... בסוף קורס ניגש אליי בחור שלמד אצלי שנה שלמה בקורס. אומר לי, עודד, אתה בחור ליברלי, אתה אמרת שאתה חוקר הכל, יודע הכל, לא יודע הכל, חוקר הכל, פתוח לשמוע הכל. האם אי פעם בדקת מה ליהדות יש להגיד על הצלחה? מה ליהדות יש להגיד על חוסן מנטלי? אתה עובד עם ספורטאים, אמרתי לו, תקשיב, מחילה מכבודך, אבל מה באמת יש ליהדות לה להגיד חוץ מאשר מה אסור לעשות? אני זוכר אשכח את התשובה הזאתי. זה היה לפני חמש עשרה וחצי שנה. הוא אומר לי, אז אם אתה ליברלי, ואם אתה פתוח לפרויד ואדלר ויונג ומאסלו ועוד כל מיני שמות וNLP וCBT וכל מיני, מה ארפת לך לשמוע מה ליהדות יש להגיד על הצלחה? אמרתי לו, אתגרת אותי. ואז הוא הגיש לי ספר, הוא אומר, הבאתי לך מתנה, אני עושה איתך trade, אתה נותן לי תעודת בוגר ואני נותן לך ספר מתנה, ספר הזה, עכשיו אני עובר דירה, אז הוא ארוז, הוא פה נמצא מולי, ספר תניה. הוא אומר, תבין, תלך תקרא אותו, סביר להניח שתבין אולי חמישה אחוז. ואז אני אומר לכם, כבר בשפת התניא, הנפש הבהמית שלי התעוררה, ואמרתי, זה מה שיש לך להגיד לי עכשיו בסוף שנה שלמה שאני מלמד אותך, שאני לא אבין תשעים וחמישה אחוז? אבל שמרתי את זה בבטן, כעסתי עליו, על הדתי המנופח הזה, שזה מה שיש לו לביד, להגיד לי שאני לא אבין. הלכתי הביתה, נכנסתי עם הספר ככה, בלי שאשתי תראה שאני בא עם ספרי קודש, ביתה פתאום. ישבתי כל הלילה, וניסיתי לקרוא את הספר הזה. בבוקר קמתי והתקשרתי לבחור. אמרתי לו, אני רוצה לבקש מחילה. הוא אומר לי, על מה? על מה שחשבתי עליך שאמרת את מה שאמרת. הוא אומר, מה חשבת עליי, עודד? אמרתי, חשבתי חשבת שאתה חשבת דתי מתנשא, שכל מה שיש לך להגיד לי שאני לא אבין את הספר שלכם, שאני אבין רק חמישה אחוז. ואז אמר, אמר, אמר לי, אמרתי לו, תקשיב, מנחם, אני הבנתי, כשאתה אמרת לי שאני אבין חמישה אחוז, זה בגלל שאתה מעריך אותי. אני בקושי הבנתי אחוז. אבל לקחתי על עצמי כרגע לצאת למסע, להבין את ה-95 אחוז האחרים. והיום אני אומר לכם, חברים יקרים, אחרי 15 שנה, בדרך גם נהייתי בעל תשובה, בדרך גם קניתי סרטוק, בדרך קניתי גם כובע. הלאה, עודד? כן? ברחת לנו רגע, כשהגעת לכובע ברחת לנו. אז אני אומר, בדרך קניתי כובע, בדרך קניתי... אבל בדרך גם למדתי מה ליהדות יש להגיד, והיום אחרי חמש עשרה שנה אני יכול להגיד שאני מאמין, אולי שאני מבין עשרה, חמישה, עשר אחוז מהספר, ויש לי עוד הרבה בדרך. לבחור הזה עוד פעם, אני, אני חייב המון, בטח אתה מכיר אותו בקונוטציה כזאת או אחרת, קוראים מנחם זיגלבוים. Mm -hmm. הוא היה סטודנט שלי והוא סופר, הוא גם סופר. ובמסע הזה לאורך השנים, עכשיו אתה גם תקבל וידוי יחיאל, אתה היית שותף מלא, בלי לדעת, עם עשרת הספרים שלך, שנמצאים אצלי על המדף, ועם הפודקאסטים, ועם קבוצות וואטסאפ שאני חבר בהן ושומע את ההתבוננות יומית יום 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 יום, ולכן מצאתי לנכון לחלוק את מה שאני חווה מאחורי הקלעים, עם האנשים שנמצאים פה ומלווים אותי לאורך המסע הזה ונותנים לי את הזכות במסע הזה, לבקש ממך להיות האורח שלי היום פה, ושיחד ו... ננסה לרקוד איזה טנגו משותף ולנסות לתת ערך ולקבל השראה מאנשים שיושבים פה בעולם תורת הנפש היהודית, אז ברוך הבא ותודה רבה רבה לך יחיאל שהסכמת להיות אורח. כיף גדול, תודה רבה לך, לא ידעתי, אני, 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 נתקלתי בך שני... טוב, אני לא אתחיל פה חיים שכאלה, אבל לפני שנתיים היו אצלי שני חבר'ה שצילמו כל מיני עניינים וסיפרו לי על, על, על המאמן המנטלי עודד, ונכנסתי לראות והתרשמתי כל כך, אבל לא ידעתי שאנחנו אה, בקשר לימודי כזה או אחר, אז כיף גדול ותודה רבה, תודה על הדברים. אה, טוב, יאללה, קדימה, בוא ישר אה, נלך לאמנות העיקריות. אז אמנות... אה, אני... היית באמצע. אז, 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 חשבנו, אז חשבנו לא להמשיך את הלימוד שלכם על הרצף. קודם כל, זה מדהים ומרגש, מאה שיעורים, מאה מפגשים, זה נפלא, ואני אגיד מראש, לפני שמתחילים, מי שבא לו לפתוח מצלמה, יש פה כבר כמעט 70 חבר'ה, מי שבא לו לפתוח מצלמה מוזמן. החוויה של זום כשפותחים מצלמה היא אחרת לגמרי. וגם זה יאפשר לנו קצת אינטראקציה דרך הצ'אט, וגם לענות על שאלות, אז, אז בוא נגיד ככה, אנחנו לא עונים לשאלות למי שלא פותח מצלמה. מי שפו, מתעדפים מי שפותח מצלמה. סנדי הגדולה כבר איתנו, אז יאללה, קדימה. כדי שיהיה פה אקשן קצת. כי חבר'ה ממש נהדרים, שהרבה פעמים אני מרגיש שאני לומד מהם יותר מאשר שאני בעצמי מביא, ואני סך הכל קורא וצינור. טוב. חשבנו על לתפוס, אמרנו חמש, חמישה עקרונות, אני לא בטוח שזה יהיה חמישה אולי יותר, העקרונות הרציניים, המשמעותיים, החשובים ביותר שיש לתנ"י להציע, מהפרספקטיבה של אימון מנטלי, של... אמ� איך אני, איך אני, מה אני יכול לקחת לחיי היום-יום כדי, צריך להגדיר מה זה אימון מנטלי, אני לא בטוח שנעשה את זה עכשיו, וצריך להגדיר בדרך כלל בעולמות שעודד מגיע מהם, אז האדם יש לו איזה, תתקן, עודד, ת, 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 תיכנס לי, תעצור אותי, כאילו, אני הבעיה שלי שאני רגיל לדבר למצלמה, ואז יש לי מצלמה, אני, אני מדבר, ואז לא עוצרים אותי, אני... יש לי אותה בעיה, אז אני מנצל את ההזדמנות שאתה <laughs> עוצר אותי. <laughs> אז... בדרך כלל מדברים באימון מנטלי על יש לי איזה אתגר, רצון, או שאין לי רצון ואני רוצה לשייף את הרצון שלי, ויש לי כמה דברים שמפריעים לי בדרך. יש לי קצת סטרס שמפריע לי, יש לי קצת חרדות שמפריעות לי, יש לי קצת חוסר אמון בעצמי שמפריע לי, יש לי קצת איזה התמודדות רגשית, יש לי בעיה זוגית, יש לי בעיה עם הילדים. יש לי כל מיני דברים שכאילו משהו תופס אותי בחולצה ואני לא מצליח להגיע אל היעד. זה בדרך כלל, ואומרים, טוב, בואו נלך לעודד, ונתאמן קצת, נ ואני חושב שהטניה רגע מזעזע. כשאני אומר טניה, אני מתכוון גם לכל הפרשנויות. בתורת החסידות הוא נחשב כתורה שבכתב, עם הרבה פרשנויות עליו. הוא משנה את סדר העדיפויות ואת האופן שבו... אני רוצה, אתה... אני רוצה רגע לקחת את זה ברשותך צעד אחד אחורה, גם mm. בשביל האנשים ש... שלי שהצטרפו פה ו... ו... ולעשות איזשהו חיבור, קודם כל בתפיסה, כמו שאתה אומר, שבאים לאימון מנטלי, בגלל שאני גדלתי בעולמות הספורט ואני בא מעולמות הספורט, גם כספורטאי mm -hmm. מקצועי וגם היום אני עובד עם ספורטאים באמת ברמות מאוד גבוהות, אז קל לי לעשות, האנל... אחת האנלוגיות שעשיתי, מה... בין כושר גופני לכושר מנטלי. Mm -hmm. כאילו לא פעם אנשים שואלים אותי, ואתה מאמין שאתה נתקל בזה ואני שומע שאנחנו מדברים על זה, אתה, ואני, עודד, אתה יכול למד אותנו לא להילחץ? אתה יכול למד אותנו לא לכעוס? אתה יכול להעלים לנו את הרגשות המעכבים, וזה חלום אולי, אה, לא יודע אם הוא חלום טוב או לא טוב, אבל הוא שאיפה של בן אדם שהחסמים האלה, כי הוא מבין שהרגשות חוסמים. אז כשאני עושה את ההקבלה בין כושר גופני לכושר מנטלי, לא בהכרח חוסן מנטלי בהתחלה, כושר מנטלי, אז אני בא ואומר, תראו, בכושר גופני, איך אני מודד עם בן אדם בכושר? בדדש, למדוד כושר גופני, מודד על פי הדופק. מה זה בן אדם שהוא לא בכושר גופני? זה כאשר במאמץ, באיזשהו סט... לחץ פיזי, הדופק עולה מהר, מהר מאוד קופץ הדופק, ולוקח לו הרבה זמן להתאושש. כלומר, ההתעוררות מהירה וההתאוששות איטית, ואז הוא mm. אומר, הוא לא בכושר. אז שואלים, אפשר לשפר את זה? כמובן, אפשר לעבוד על סיבולת לב ריאה, הליכות, אופניים, ריצות, ואז. אנחנו לא נגרום לו, נגרום לדופק לעלות לאט יותר, וכאשר הוא כבר עלה, נגרום לו לרדת מהר יותר, להתאושש מהר יותר. ואז יבואו וישאלו את אותו מאמן כושר, כמו ששואלים את עודד, תגיד, האם אתה יכול להביא אותנו לרמה שהדופק לא יעלה בכלל? אז התשובה היא כמובן שלא. הדופק תמיד יעלה, רק קצב העלייה וקצב הירידה. ואז כמובן, גם נבוא ונאמר, ככל שהדופק עולה לאט יותר ויורד מהר יותר, אני אפקטיבי יותר. אני יכול להתמיד יותר, אני יכול לפנות זמן ליותר התפתחות ופחות התאוששות. כושר מנטלי, בדיוק אותו דבר. מה שמחליף את הדופק זה הרגש, ומה שאנחנו באים ואומרים, ככל שהרגש יזוז מהר יותר ועוצמתי יותר, וכאשר הוא כבר זז, ייקח לי הזמון זמן להתאושש, אז אני לא בכושר מנטלי. וככל שאני אלמד, שהרגש יזוז לאט יותר ובעוצמה פחות גדולה ושאשר זיהיתי שהוא כבר זז, אני אדע מהר מאוד להתאושש ולחזור לסנטר, לחזור להווה, לחזור לכאן ועכשיו, אוקיי? אז הכושר המנטלי שלי טוב. האם אפשר לאמן על זה? כמובן. האם אפשר לגרום שהדופק הרגשי לא יזוז? לא. וזה החיבור, ואז אני לוקח את זה רגע לזה שאם נחבר את האנשים, למי שאולי פחות מחובר ישירות לטניה, שאני הבנתי, ההבנה שלי, שבא אדמור הזקן, בא לטניה, והנקודת הזמן שהוא החליט לתעד ולכתוב את הטניה, היא הנקודה היא שהיה ביקוש מאוד גדול לאימון מנטלי. היה ביקוש מאוד גדול, והוא בא ואמר, יש לי כבר המון דאטה שאני יכול לפרסם אותה, שייתן פתרונות מנטליים לאנשים באוריינטציה שלנו, ואני מעביר את הכדור אליך. נפלא. אני, אני, אני חושב שאולי ראיתי, אני אשתמש באנלוגיה כדי לסגור את הנקודה הזאתי, שאם אתה מגביל כושר פיזי לכושר נפשי, אז במידה מסוימת, אתה יודע, יש אנשים שעושים כושר, למה? הם לא סובלים את הכושר, הם לא נהנים משום רגע. הם עושים את זה למה? כי חייבים לעשות, כי חייבים לשמור על הגו-כדי להיראות חטובים, מגוון סיבות חיצוניות. זאת אומרת, לא הכושר חשוב, אלא כל כך הרבה דברים חשובים. בנפש זה אותו דבר פחות או יותר. זאת אומרת, זה לא שאתה מסלק איזה משהו שמפריע לך כדי להשיג משהו אחר. הכושר עצמו הוא העניין. זאת אומרת, הרגשות עצמם, הגילוי נכון, הולדת רגשות נכונים, יכולת להסתכל אחרת על החיים, יכולת להתמודד עם מצבי לחץ. זה עצמו העניין, זה לא כאילו משהו כדי לשרת משהו אחר. זה לא עודד בו, אהבתי את עודד, זה כמו בעלה של אה, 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 עדן הראל. נכון. זה עודד תרים ידיים. זה, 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 זה לא כאילו כדי להשיג משהו אחר, אני בא לעודד ואז... זה העניין, זה הדופק. טוב, אז בואו נראה, בואו נלך ישר לנקודה, כמה נקודות משמעותיות ונפתח אותן לדיון אחת-אחת, משמעותיות שהטניה בעצם יוצר מהפכה, אני חושב, המהפכה הזאת חדרה אני, בלנצח כל רגע מחדש, עקבתי אחר ההשפעות של המהפכה במקומות שונים, מהפכה בתודעת ה... באופן שבו אנחנו תופסים את עצמנו. נקודה ראשונה, אולי הכי חשובה, זה הידיעה שאני שניים, שיש בי מאבק מתמיד. כמו שבכושר הפיזי, זה תמיד יקום לך איזה קול, עזוב אותך עכשיו, תישאר, תביא, תביא, תביא את הקול. את בוא נ... כאילו, אותו דבר יש לך תמיד הקול הזה שיגיד לך, יואו, מה הולך לקרות, ויפתח לך חרדה. אותו דבר יש לך את הקול הזה שיפתח לך איזה סטרס כזה, רגע, אני לא במקום, אני לא מספיק טוב. אתה יודע מה? לא הכרתי מרצה אחד שלא חושב שהוא יכול לעשות את זה יותר טוב. לא הכרתי מישהו שלא חושב שהוא יכול לעשות משהו יותר טוב, או שהוא לא מספיק טוב, או ש... זה תמיד מקנן בך איפשהו. תודעת המאבק המתמדת שמשרטטת אדמו"ר הזקן, הטבעית, שמתרחשת בראש של כל אחד, ויש לה מגוון של היבטים, היא מהפכה ממש. כי זה לא שאני, בדרך כלל אדם אומר לעצמו, רגע, אני הייתי בסדר עד עכשיו, איך פתאום נפלתי? איך פתאום, עד עכשיו זה לא קרה לי, איך זה פתאום אני נסוג לאחור? אדמו"ר הזקן אומר לא, תמיד היו לך מאבקים, בעוצמות שונות, בדרגות שונות, ודווקא ככל שאתה מבקש להתקדם, להתפתח, להוציא מעצמך יותר, המאבק קשה יותר. ואתה יודע, מדי פעם רשמתי לי, הבאתי לי כמה מקורות כדי, כדי לשמוע את הלשון שלו. עצם זה שאתה יודע שמתנהל בתוכך מאבק, אתה כבר מתכונן אליו אחרת. אתה לא מוכר לעצמך לוקשים, שאם הצלחת להרוויח עוד כמה שקלים ולקנות איזה רכב חדש, או, או שעשית איזה הישג מסוים, או שפתאום כמה אנשים מכו לך כפיים, אתה כבר נפטרת מהמאבקים. מה, זה, זה סופר חשוב. אתה יודע, אני חווה, עם אנשים שאני פוגש, אתה, אתה, אתה אולי תרחיב על זה. שדווקא במקום של הצלחות, אחרי ההצלחה, אנשים חווים יותר סלטות. עשיתי איזה סדנה לשחקני ליגת העל בכדורגל, ואני לא עובד עם ספורטאים, וזה יצא לי חד פעמי כזה, וזה היה מאוד מיוחד לפגוש, כי... הפתיע אותי שהם מקשיבים לתכנים, ובדרך כלל לא פוגש את החבר'ה, ואחד הדברים שהכי הציקו זה דווקא לחבר'ה שיותר מצליחים, שזכו פעם באליפות, או שהגיעו לאיזה הישג, פתאום, אחרי ההישג, וואו. ما, מה, מה יהיה עם הספר הבא? מה יהיה עם ה... איך אני אצליח פעם באה? זה עכשיו הרבה יותר קשה. לחנן בן ארי, אני חושב שזה שיר כזה, שהשיר הבא, אחרי שזכית למיליוני צפיות, הרבה יותר קשה. כן, את, זה, את... זה, זה, אחד, זה אחד הדברים, זה באמת אחד הדברים, בכלל בכל תחום, שהשגת משהו, וזה הופך, זה ממש הופך להיות לכאורה האויב או שלך להמשך. כלומר, ההישג שלך... עכשיו, מקבע אותך. כמו שאתה מציין, או כמו שציין בעל התניא, העובדה הזאת, שאני אכיר ויקבל את עובדת המאבק בדיוק כמו שאני מכיר ומקבל ולא נלחם ולא מתבאס כל החיים שלי שיש לי יד חזקה ויד חלשה. וזה לא מעסיק אותי כל יום מחדש, למה אני, אני שמאלי נגיד, למה יש לי את היד החלשה הזאת? למה היא מגבילה אותי? כלומר, ברגע שאנחנו נדע לקבל ולחיות עם נתון, אז העיסוק שלנו יהיה איך אני מתמודד איתו ולמה, ולא למה הוא קיים. כי ברגע שאני עסוק בלמה הוא קיים, אחד הדברים שאני רוצה לעשות זה להוציא אותו מהקיימות. ואחד הדברים הכי מתסכלים בחיים שלנו, ואולי ניגע בזה בהמשך, זה המרדף שלי אחרי דברים שאני לא יכול להשיג בכל מקרה. כמו למשל, להשיג משהו שאי אפשר, כמו, כמו למשל אה, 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 להוציא את המאבק הזה. די, עד מתי יש לי את המאבק הזה? או... אה, אה, כלומר, הרצון שלי, נגיד, סתם מאבק אחר, הרצון שלי להיות כמו מישהו אחר. זה, זה, זה דבר, ש... זה מאבק שלעולם לא ייגמר. אתה לא יכול להיות כמו מישהו אחר, לא יעזור כלום, בוא נתקדם. כלומר, המקום הזה שבא, בעל התניא ושם לנו על השולחן ואומר לנו, חברים, זה אתם. עכשיו אל תילחמו במי שאתם. תשתמשו במי שהוא אתם כדי להתקדם. זה שם. אני רק מוסיף פה, נכון? ניתן קרדיט, הייתי אצל מעוז מאיה שהוא איש מקסים ומאמן מנטלי נהדר. ומה עדיף לא להיות הישגי? בטח שאדם חייב להיות הישגי. אני, אני רק קונה תוך כדי להתייחס. Okay. <laughs> אדם בלי מטרות, בלי שאיפה מתמדת, בלי רצון להוציא מעצמו יותר, הוא לא, הוא לא יכול גם לטפל בעצמו, ואין דבר יותר עצוב מאשר פוטנציאל מבוזבז. ברור, השאלה מה אתה שם לנגד עיניך, מה העיקר, מה אתה מחפש להשיג, מה הנקודה המתמדת. התודעה, אני, אני רוצה להישאר רגע צמוד לנקודה. תודעת המאבק הפנימית היא התודעה הכי מצילה, כי אני יודע שאני לא מושלם. ואני יודע שגם אם אני אגיע הכי רחוק וגם אם אני אשיג הישגים, זה לא יפתור לי את הבעיות הנפשיות, וזה לא יטפל לי בבעיה הזוגית, וזה לא יפתור לי את הבעיות עם הילדים, וזה לא יהפוך אותי למאושר אפילו. זאת אומרת, ההישגים הם כלי כדי לש... לנצח בקרבות. בלעדיהם אני לא יכול. אני חייב להיות הישגי כדי לנצח את הקרבות שלי. אבל לא ההישגים הם העיקר. זאת אומרת, כאילו, תלכו תשאלו את uh, אילון מאסק, מה... מה... האם הוא השתנה מבחינה פנימית? האם הוא לא צריך אימון מנטלי? אם תגידו לו שאימון מנטלי זה כדי לעמוד מול בורד שמסתכל עליו ומלחיץ אותו, ו... אז בסדר, אבל אימון מנטלי זה משהו אחר. זה כדי לחיות את החיים בעוצמה גדולה יותר, ואת זה כל אחד רוצה. והישגים, זה חלק מהדרך שלך לחיות את החיים בעוצמה גדולה יותר. זאת אומרת, אני, אני רגע אני רגע רוצה להשתמש בלשונו של אדמו"ר הזקן. הוא אומר ככה, והנה הגוף נקרא עיר קטנה, ככה שמדי פעם אין לנו ציטוט. ויש לך שני מלכים נלחמים על העיר. זאת אומרת, יש לך שני קולות, שזה בעצם שתי זהויות. זאת אומרת, בעצם יש שני יחיאל. כשאתה יודע שיש לך שני יחיאל, אתה אומר לך פתאום, אתה יודע מה, אני הולך רגע לקטע של משחק, אני פתאום פספסתי איזה סל, או לא עשיתי משהו כמו שצריך, פתאום קופץ עליי היחיאל השני, היחיאל האגוצנטרי, שאומר לי, יחיאל, תשמע, אתה אולי לא מספיק טוב, אתה לא ברמות הללו. אתה תראה איך כולם מסתכלים עליך, אתה פתאום משתתק. וכשאתה פתאום משתתק, וזה קורה לנו גם בחיים עצמם, לא רק במשחק, אתה פתאום אומר, בואנה, אני, אני, מה יחשבו עליי, ואיך איך אני, איך אני אעלה בכלל לדבר מול אנשים? ו, אני לא חושב שהיה לי אי פעם סרטון, והוצאתי השנה אולי 300-400 סרטונים, שהיה לי אי פעם סרטון, הגזמתי? לא, לא הגזמתי. אני לא חושב שהיה לי איזה סרטון ש... שלא העליתי ואמרתי אחריו, בואנה איזה פדיחות, מה זה הדבר הזה? מה זה? תן לי, תן לי לעשות אותו שוב. מה, מה, מה זה? מה זה קשקושים על זה שאתה יושב? מי ישמע בכלל את זה? במק... מי ישמע זה מחמאה שאדם נותן לעצמו. בדרך כלל הוא חושב שאנשים ישמעו ויחשבו עליו דברים שליליים ושהוא לא מספיק טוב. ואתה צריך לדעת שיש לך את הקול הזה יושב, שני מלאכים נלחמים, אחד רוצה להוריד אותך למטה, אבל בסיפורים, בתירוצים. כאילו, הוא מספר לך שאתה... הוא מנפח לך את האגו, אז הוא מספר לך שאתה טוב יותר ולך מגיע יותר, ולכן מה אתה תלכלך את הידיים שלך בשפיר ושיליה? מה תרד לתוך זה? מה עכשיו תעשה את הדבר הזה? זה, זה אני חושב בריח תיכון של תודעה שאומרת, אדם לא יכול להתרומם, להצליח בלי ניצחונות מתמידים, בלי מאבק מתמיד. המטוטלת שיש בתוכו זה חלק מהבריאה המתמדת, ולכן אני לא פגום בטבע שלי. יש בי מאבק מתמיד. ולא פגום בזה שנפלתי על סרטים מסוימים, ולא פגום בזה שראיתי, הייתי במקום לא נכון, וזה שאמרתי משהו לא טוב, זה שלא הרווחתי כמו שצריך וזה שלא הסתדרתי. התודעה הזאת, התודעת המאבק הפנימי שצריך לנצח בכל רגע, ואי אפשר לנצח אותה מעתה ולתמיד, ולכולם יש איזה אישוס בחיים שלהם, לכולם יש קרבות. מהאנשים הכי, במקומות הכי גבוהים, אין אדם, ש... מי שאין לו קרבות... כבר לא צריכים אותו פה. אבל אז נשאל <אז> השאלה, <אז> יחיל, שחוזרת, סליחה שאני קוטע אותך, השאלה שחוזרת, ואני נתקל בה, בטח אתה נתקל בה, איך התודעה הזאת של, אוקיי, קיבלתי שתמיד יש קרבות, לא תוביל אותי, בטעות, בהובלתה של אותה נפש בהמית, לבוא ולתת לעצמי הנחות. כן, אז בסדר, אז, אז יש קרבות, ואני יכול להפסיד, ובסוף, אז אני אפסיד לפעמים. לא מהמקום של אני מבין שלפעמים אני מפסיד כדי, לנצ... לא משנה, אלא איך אני אהיה, אלך על הקו הדק הזה, וזה, שאני לא אשתמש בטיעון. והטיעון הזה לא יהפוך להיות לאיזשהו תירוץ ל... כן, מה לעשות? זה אני. <quality> language language> זה, זה אני. זה, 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 זה בדיוק הפוך. בעייתי. זה בדיוק הפוך, כי דווקא, בואו רגע נעשה תודה, תודעת אויב. מי הם הכוחות שנלחמים? מי הם שני המלכים? כוח אחד בנפש שלך אומר לך, הוא מוכר לך, מה זה הלוקשים שהוא מוכר? הוא מנסה לשכנע אותך שאתה כל כך חשוב. שלא משתלם לך עכשיו, ואתה עכשיו תעבוד על דברים קטנים, אתה עכשיו, אם זה לא הכל מושלם, הוא, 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 הוא שם אותך במרכז בכל דבר. אם אין 200 מי שיקשיבו לי, אני לא מעלה פוסט. אם אני לא... הכל מצוחצח, אני לא מוכן לעשות דבר מסוים. הקול הזה שיושב פה, תמיד שואף לשים אותך במרכז. התולדה של זה, זה שתמיד אתה תשלם מחיר רגשי. ותמיד תחשב שאנחנו לא מוכנים יותר, או תסתכל בעיניים חיצוניות על הפרויקטים שאתה עושה, על מה חושבים עליי ואיך רואים אותי, הוא תמיד מאיים עליך. ולכן דווקא הוא זה שיעזוק אותך. הקול השני אומר, אחי, עודד, אתה לא כל כך חשוב, מה אתה עושה מעצמך עניין? כאילו, אתה לא עניין, יש פה משימה. שאתה באת לבצע, זה לא משנה מה המשימה הזאת, לשמח אנשים אחרים, לחייך, לאמן, לכל אחד והתפקיד שלו להביא אור, להיות מדען, להיות חוקר, לתדלק בתחנת דלק, לעשות נשים אחרות יפות על ידי... לא משנה מה, יש לך, יש לך, בכל רגע נתון יש לך שליחות. תפסיק לעשות מעצמך עניין, אתה לא כל כך חשוב. אתה לא כל כך העניין, נפלת, לא נפלת, רואים אותך, לא רואים אותך, הפסדת, הרווחת, שחרר, לך לשליחות שלך. זאת אומרת, זו תודעה שאומרת שבאת לעולם כצינור למשהו. והתודעה הזאת, הכוח השני הזה, הכוח האחדותי הזה, הוא מחלים, הוא תרפויטי, והוא הכי הישגי שיש, רק מה הישגי בלי ה... אני מפצץ את הציפורניים שלי. מה חושבים עליי? מה אומרים עליי? מה? לא נתנו לי לייקים, יואו, כבר אף אחד לא יצטרף ל... מה קורה? המאבק הזה מתרחש כל כן, הזמן, אנחנו, אלה אנחנו, שני, אנחנו, הכוחו, שני הקולות שנמצאים פה בתוכו. אבל אנחנו יודעים שהקול הזה, אותו קול שהקול הבהמי שבנו, אותו מלך בהמי שרוצה לשלוט בנו, הוא הטבעי. כן, הוא, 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 הוא ראשון. הוא, השחקן, הוא לכאורה השחקן הראשי. והקול mm -hmm. השני הוא קול ש... הוא קול הבחירה שלנו. זה, זה עוד פעם, באנלוגיה, באנלוגיה של עולם הספורט מבחינתי, הוא שחקן שיושב על הספסל, ואני המאמן, יכול בכל רגע נתון להגיד לו, בוא תיכנס למשחק. זה הבחירה שלי. השאלה היא שאני שאלתי, עוד פעם, אני נשאל דרך, כלומר, שאלות שאני שומע מאנשים, אבל אם אני אלמד את עצמי שיש תמיד מלחמה, איך אני לא הופך את זה בלי לשים לב לאוקיי, אז הפסדתי, מה לעשות? מה לעשות? הפסדתי, זו ש... המלחמה. ש... איך ש... אני... ש... שני הבדים ממש, זו שאלה נהדרת. אני... אני חושב שהמושג מלחמה, הרבה פעמים אנשים לא אוהבים אותה. למה לנצח? למה אי אפשר לדבר בסגנון אפילו יותר כזה... זה, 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 זה הלשון של האדמו"ר הזקן. זה, כן. זה בדיוק. שני מלכים שנרחבים תד... על עיר קטנה. אתה יודע, אתה יודע מה, אני לוקח עוד חצי שנייה רק כדי לחדד, אם השתמשת בדוגמת המשחק, יש משחק שאתה בפלואו, אתה, אתה בטח מכיר את זה, משחק, אתה משוחרר, אתה זורם, למה? כי אתה לא עסוק בעצמך. ויש משחק שאתה כל כך באגו במרכז, אז השחקן, אתה רואה אותו מכווץ. מתי לא, הוא משוחרר? כשהוא לא כל כך חושב על... אם הוא ייכשל, אם הוא יצליח, אם אתה עומד שנייה לסיום, ועומד לזרוק לסל או להבקיע שער ואתה כל כך חושב מה כולם מסביב יחשבו עליך, אתה תחמיץ. כי הסטרס יוכל אותך מבפנים. אבל אם אתה משוחרר מכל זה, אתה שם את זה בצד. זה איפה אחר כך שם את זה בצד? כי אתה עכשיו כרגע ממוקד בעניין שלך ופתאום יהיה שחרור. ושאלת שאלה מדהימה, איך אני לא פתאום... איך אני לא פתאום אה, אה, יוריד את הרצון שלי להיות הישגי ויהפוך להיות איזה, איזה קורסה, חסרת השפעה, יושב כל היום עם <אז> קאוץ' בטאטה. קודם כל, רוב הבעיות של רוב האנשים זה דווקא הפוך. הם הופכים להיות, אנחנו הופכים להיות קאוץ' בטאטה. אני לא עושה, לא בגלל שאני, לא בגלל שאני אומר לעצמי לא נורא נפלת, אלא בגלל שאני אומר לעצמי, אתה צריך יותר, רק את זה. אני מכיר כל כך הרבה חבר'ה צעירים שמתלבטים מגיל 22 עד גיל 45 מה הם יעשו ויהיה כל כך חשוב ומשמעותי שבזמן הזה הם לא עושים שום דבר. זאת אומרת, דווקא יש משהו מאוד משחרר שאומר, שמע, אתה, טוב, אוקיי, נכשלתי, אוקיי, אין תוכנית, נכשלתי, יאללה, תתקדם לדבר הבא. כי, כי אחד העניינים הכי משמעותיים בטניה, עיקרון נוסף, זה להחזיק הפכים. אתה לא הולך רק במסלול אחד. וההפך השני זה שבכל רגע נתון יש לך השפעה, בכל רגע נתון יש לך מה לתת. כל רגע נתון לא סתם ברור אותך, כל רגע נתון מחכים לך, בשבילי נברא העולם. נכון, ואני מקשה, ברשותך. כן, בטח, זה ה... הרעיון, עוד פעם, אני פשוט משתמש כצינור לכל האנשים ששואלים את השאלות האלה, ולשמוע עוד זווית מהזווית שלך. זה המקום הזה של... איך אני לא מקבל, אני לא רוצה לקבל את הכישלון. אתה אומר, אוקיי, אז מה אתה עסוק עם הכישלון? נכשלת. בסדר, אז אתה לא העניין. העניין הוא העניין, אתה לא העניין. איך אני הולך על הקו הזה שזה, אוקיי, אז אני נכשלתי. אז לא קרה כלום, אני לא העניין, נכשלתי. כלומר, איך אני לא נופל במלכודת של אותה, של אותו מלך בהמי, אותה נפש טבעית, מחיה, איך אני לא נופל במלכודת הזאתי, שתגרום לי להיות בינוני? ולא להצליח לעשות את המשימה שלשמה באתי בצורה הטובה ביותר. אני רק בגלל שאנחנו בשפת התנאי, אז אני אומר שתגרום לך לא להיות בנוני. בנוני הוא דווקא... אה, אוקיי, כן, כן, אוקיי, סליחה. יופי, אז בואו נעבור לעיקרון השני. אין דרך אמיתית לנצח קרבות לאורך זמן בלי, וזו אולי התרומה הגדולה ביותר שהתנאי מביא. הוא מסכם, צריך לזכור, שהוא... מה עושה האדמו"ר הזקן? כן? הוא מסכם את תורת הנפש היהודית. מה הוא עושה? הוא מסכם את ספרות הקבלה עד זמנו. הוא נותן לה, לוקח את כל ה... את, את ספרות הארי ואת הזוהר, ונותן להם מובן מאוד מעשי, מאוד... אנשים באו אליו במשך עשרים שנה עם שאלות, הוא נותן להם תורה סדורה. זאת אומרת, הוא אומר, מה שיורד בפועל, אי אפשר לנצח את הקרבות בנפש לאורך זמן בלי ללמוד, ולא סתם ללמוד, בלי להבין את הנפש, את הכוחות שלה. את למה יש לי, למה יש לי פתאום עצבות, מאיפה בא לי הייאוש, מאיפה בא לי הזה שאני לא רוצה להתקדם ולא רוצה לעשות, למה כשאני נפגע פתאום אני מפסיק להתאמן, בכל תחום, כל אחד באימון שלו, אני מפסיק לבשל, אני רוצה להרחיב את זה רגע ולא להישאר בתוך עולם המשחק, אני, אני, אני פתאום מפסיק לנצל את הזמן, אני לא מארח אנשים, אני לא מסביר פנים, כל אחד ומה שהוא בעצם, מה שמחליש אותו והופך אותו לבינוני. זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים, העיקרון השני, המשמעותי, או התרומה הגדולה שהאדמו"ר הזקן מביא לטניה, וזה לא תמצא אולי בחוץ, זה להכיר היטב את הנפש, את הכוחות גמרי. שלה, על פי האופן שבו אה, הכוחות האלה, אולי ננסח את זה בצורה הכי פשוטה, התובנות שלו לא באות מתוך uh, מחקר uh, השתתפותי כזה או אחר, או מילוי שאלונים, התובנות שלו באות מספרות הקבלה. זאת אומרת, מהאופן שבו הבורא בורא את העולם. זאת אומרת, אתה לומד על הנפש שלך, אתה לומד על האור האלוקי שמחיית את העולם. ויש פה משהו מהפכני, כי הוא אומר, אדם לא יכול להתקדם בלי שהוא לומד על הנפש שלו, בלי שהוא מכיר, מבין למה זה קורה לו, מבין איך הוא צריך ל... יודע מה קורה כשבא לי פתאום מחשבה לא טובה, כשבא לי פתאום חוסר הלכה עצמית. הרי למה מישהו נשאר בינוני? כולם רוצים להיות הכי טובים. למה הוא נשאר בינוני? כי הוא לא מאמין בעצמו, כי הוא אה, מפחד מכישלון. כי הוא מתעצל, עצלו אותי כוח מאוד חזק בנפש שמשאיר אותי במקום. למה מישהו ברגע האמת, אתה יודע, אתה, אתה אומר לו, שמע, אסור לך לאכול עוגות כי יש לך סכנת סוכרת, או כי, כי אתה מחר יש לך משחק חשוב, או לא משנה, אסור לך משהו מסוים. למה הוא אוכל? למה הוא נופל? למה הוא נופל בזה? מה, מה, מה הנקודה? אתה יודע שזה לא טוב לך, זה לא, לא בריא לך, לא נכון לך. למה אתה עושה את זה? למה אתה נופל? ואתה אומר לעצמך, אתה יודע, ישבת לפני כן עם המאמנים, כולם אמרו לך לא. כל אדם במקום שלו. למ, אתה יודע שאם אתה תישאר מול הטלוויזיה, שרפת ארבע שעות, למה אתה לא מכבה אותה? שם אותה בחדר ומקדיש בה... זאת שאלה, זאת שאלה, אתה יודע, ש שנתקלים, זה אחת <laughs> השעות שאני לפעמים, שאנשים, בא, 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 זוג מגיע אליי. והבעל לא, או האישה, לא משנה מי, זה אין פה עניין סקסיסטי חס ושלום, אני סובל מכעסים ואני צועק ואני מתפרץ, ואני יודע שזה לא טוב. אז אתה יודע, זה אינסטינקט, לא האינסטינקט, אז תפסיק, כאילו, תפסיק, זה עמדה של טוב. תפסיק לצעוק, תפס ואז זה ילך למקום הזה, ששם אנחנו רוצים לתקן, שהוא בא ואומר, זה אני. זה אני. אני זה ההתנהגות שלי. אני זה המחשבות שלי. עכשיו, אני חושב שהנקודה שה הזאת שציינת פה, השנייה, היא, היא, היא זה מאוד מאוד... זה לא אתה. עוד... מה? זה לא אתה, אומר אדמו"ר את הזקן. זה בטח שזה לא אתה, אבל הנקודה השנייה שציינת, ש שאתה מציין פה יחילה, הנקודה של ה... להכיר, שבא אדמו"ר הזקן ואומר תנאי מרכזי למימוש הפוטנציאל זה הכרת האני האמיתי, היא לא נמצאת כמעט, ואני אומר את זה בזהירות, בפסיכולוגיה המערבית, או במנטורינג, אני עוזר רגע את הפסיכולוגיה, בקואוצ'ינג הקונבנציונלי, ששם יותר הולכים לאקסקיוט, מה צריך לעשות, איזה, על, איזה פעולות תעשה... ופחות לימוד עיוני ש... של הנפש. ופה שאל לא ראיתי, שאל, שאל מישהו, האם הפסיכולוגיה המערבית מכירה את הטניה כמו פרויד? אני לא משנה אם מכיר או לא מכיר, אבל הגישה היא שונה. הגישה היא, אתה יודע, אתה, אתה כותב את זה, אני לא זוכר, באחד הספרים, או ב... או ב בהפוך, על מפגש ש... של פרויד עם הרש"ב. זה כן, אבל גם בגלל המנצח כל רגע מחדש, אתה כותב שם מה ש... אני זוכר אתה, דע את עצמך אל מול דע את הבורא. כלומר, שתי נקודות, הפסיכולוגיה המערבית מתעסקת בדע את עצמך, אתה הפסגה. וברגע שאתה הפסגה, אתה הכי מאוים בעולם. הכי מאוים בעולם, זה, זה, זה בילד אין. וברגע שאתה אומר דע את הבורא, דע את השם אלוקיך. ודע את עצמך כאמצעי בדרך הדעת השם הולכת אז אתה בסך הכל צינור בדרך למשהו יותר גדול. כלומר, כבר בתפיסה, ואני חושב, אני עושה את זה בשיטת FTC, שיטת ה-freedom to choose שאנחנו מלמדים, שהבסיס לשינוי האמיתי שאנשים יעשו, שהוא שינוי יציב. לא שינוי אימפולסיבי עכשיו, ירדתי 20 קילו, ומה יקרה אחר כך? כי יש לי אירוע בעוד. השינוי האמיתי שבן אדם רוצה לראות את עצמו במקום הנכון חייב להתחיל מהיכרות. היכרות. אתה יודע, זה nice to meet you, שלום, נעים מאוד, עודד. Oh כלומר, במקום הזה, אחרת... מה, יש לי נפש באמת? זה כאילו... <laughs> אני מכיר אנשים שפתאום בגיל 35, מה, יש לי נפש? באמת, מה זה לא נפש. אבל אתה יודע, אני, אני מוסיף לך רגע נקודה, דקרת בדיוק את הנקודה. זאת אומרת, ההבדל, אני, אני לא רוצה לייחס לסוגי אימון כאלה, אבל אני אומר, ההבדל המרכזי, בדרך כלל אדם בא למאמן, למטפל, למה? כי הוא רוצה שיעשו אותו יותר יש. שעשו אותו יותר, שאני יותר קיים. בוא תהפוך אותי ליותר טוב, לאותי, אתה יודע מה, ליותר מוסרי. בוא תהפוך אותי ליותר צנוע. בוא תהפוך אותי ליותר מיוחד. בוא תהפוך אותי ליותר טוב. בוא תגלה בי את ה... ואז מה קורה? ככל שאני יותר במרכז, יותר אני, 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 חוטף יותר זפטות, ואני לא מבין איך זה. הלכתי לאימון, הלכתי עם טפל, הלכתי לפסיכולוג, הלכתי לפה ואני מרגיש נורא איך זה יכול להיות? ושילמתי 500 שקל לשעה, איך זה יכול להיות שאני אצא מזה? ואני מסכים כל מה שהוא אומר, ואומר לי כמה, ואני אומר לצי, כמה אתה טוב, וכמה אתה מוצלח, וכמה אתה מיוחד, וכמה... ואני מסתכל ואני אומר, בוא, אני באמת מוצלח מיוחד, ואני מרגיש זיפט, ויש לי קרבות ובלבולים, ואני לא מעריך את עצמי. כי הנקודה בריח התיכון שדקרת אותו בדיוק, זה ככל, ש שזה אולי היסוד של תורת הנפש היהודית, ובטח של אימון מנטלי על פיתניה, ככל שאתה פחות יש, פחות עני, פחות מציאות, פחות עסוק בעצמך, ואפשר לנסח את זה בצורים שונים, ככל שאתה פחות, אתה תצליח יותר. ואתה גם תשיג יותר, ואתה תהיה פחות עצל, ויותר תאמין בעצמך. כי אין עניין להאמין בעצמי, אני כלומניק, אפס, אתם יודעים מה? אף אחד לא רוצה להיות איתי אפילו דקה אחת. אפילו אשתי אומרת לי, אני לא יכולה יותר להיות איתך. אבל יש לי... לא, היא לא אומרת, אני קצת הגזמתי, כן? אבל יש לי את השליחות הכי גדולה בעולם. ויש לי מה לעשות. ויש לי מה... על סוג הדברים שאני גם אמיץ לכל אחד פה, שהוא רוצה ללכת לאימון אישי, או שנמצא באימון אישי. שישים לב כשהוא בא למאמן, מה מעניין אותו? איך אני משתפר, או איך אני מקדם את השליחות שלי. כלומר, זה שתי... הנקודה. שאתה בדיוק נגעת בהם, כשאדם בא אליי ואומר, אני, אני רוצה להיות יותר טוב, אני רוצה להיות יותר זה, אני רוצה לא... רגע, שנייה. האם אתה בא להשתפר, או האם אתה בא לשפר את הכלי? זה שני דברים שונים לגמרי, זה תהליכים שונים, כי אז, אם אתה בא להשתפר, בוא נדבר מי אתה. ואם אתה בא לשפר את השליחות שלך, בוא נדבר מה השליחות שלך. זה, זה תהליכים שהם שונים לגמרי, ופה בעל התניא יודע להסיט אותנו. עזוב אותך רגע, עזוב אותך שנייה, אתה לא העניין, אתה צינור, בוא נשביח את הצינור. זה, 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 זה חידוש מטורף. עכשיו אני רק מחזיר, זה, זה, זה לגמרי, עכשיו אני רק מחזיר את הקושי. אני יודע שאני לא העניין, ועדיין אני נעלב עד עמקי כן נשמתי, ואני פגוע מאיך שהוא דיבר אליי, ואני מפוחד מפני כלכלה, ועדיין כל הרעות החולות והסטרס והבלבולים תוקפים אותי, למה? כי זה שאני יודע את זה בשכל, זה לא מספיק. זאת אומרת, אני יודע שליחות, ואז אני מתחיל להסתבך עם עצמי. רגע, אבל מה השליחות שלי? אבל מה אם אני משמעותי? אבל מה, אבל אני תורם או לא? רגע, אבל אם אני הגוף שלי יבגוד בי, ואני לא אצליח יותר לעשות את הדברים כמו שצריך? רגע, אבל מה אם השכל שלי יבגוד בי? רגע, מה אם אני אעלה וידבר על הדברים הנכונים? זאת אומרת, שברגע האמת, הקרב הזה מתנהל בעוצמה גדולה, למרות שאתה יודע, שמעת את מה שאמר לך עודד קודם לכן, שצריך לשים במרכז לא את עצמך, אלא את השליחות. ברגע האמת, הקרב הוא קרב. והקרב מתנהל אצל כולם, אלא ככל שאני... אתה יודע, יש, לא יודע, מישהו היה פעם בקמפ או בכל מיני כאלה, אצל ילדים יש כל מיני משחקים, שכאילו עושים, ממש נותנים צבעים וצורות לאויב, כאילו אתה נותן לו, אתה, אתה יודע, מי מולך, אז אתה מכנה אותו בשמות, ואתה, כאילו אתה יוצר איזה, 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 לא דמוניזציה, בדיוק ההפך. כאילו זו ההנמכה הקטנה של האויב שלך קצת, כי, כי אתה יודע מי זה, רגע, אתה אומר בוא, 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 אני יודע מה זה עינק עליי עכשיו. עכשיו, כשהתפורץתי מכעס, או כשהייתי אבא לא טוב, אני יודע מה זה עינק עליי עכשיו. אני יודע איזה יבלת. אני מבין אותה, זה חלק מההבנה. אני מבין שהעוגה שאני אמרתי לעצמי שאני לא אוכל, אני מבין למה היא כל כך מושכת. עכשיו, בוא נראה איך אני יכול לפרק את הכוח המשיכה שלה, ולהלביש אותו על משהו אחר. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים למשל סתם על כיוון של, אה, אה, למצות זמן, או למצות את החיים, או לא לשרוף אותם על דברים. אני חייב להיות ער, קודם כל ער לעצמי, מודע, ואז להבין, רגע, לא מספיק שיש לי שליחות, אלא איפה אני מוצא יותר גם גילוי עוד כוחות בדבר האחר. איפה יש לי יותר תענוג, איפה אני יותר חי, מה מושך אותי. דברי תורה עשירים במקום אחד, עניים במקום אחר. זאת אומרת, אם אני גם ממשיך עוד לעשות סיכומון קטן כדי להכניס אותנו לתוך מסגרת... אוקיי. Okay. אוקיי, okay, אז דיברנו עד עכשיו על שני עקרונות משמעותיים. אחד, המאבק שמתנהל בכל אדם. תודעת המאבק יש לה כל כך הרבה משמעויות. זאת אומרת שאני לא יכול לבחור להיות סנדי מוצלח, ללא חרדות, ללא דיכאונות, ללא כעס, לא מעתה ועד עולם. תמיד המאבק הוא בכל רגע, ובכל רגע צריך לנצח. בשביל זה באנו לעולם, זה העניין המרכזי. בכל רגע צריך לעבוד על עצמי ולהיות מודע. ואין תחליף למודעות הזאת. והנקודה השנייה, אמרנו שהדרך למאבק, הרבה פעמים, היא על ידי להבין מה קורה לי בפנים, מה הם הכוחות. ואם אני מוסיף נקודה שלישית, שעד עכשיו פיתחנו אותם, ואמרנו שלהבין מה קורה לי בפנים, זה להבין מתי אני דומיננטי ובמרכז והכול סביבי, דומיננטי זה לא המילה המתאימה, מתי אני במרכז והכול סביבי, ולכן זה משתק אותי הרבה פעמים, או ששולח אותי לזירה בצורה לא נכונה, ומתי אני כלי. וכשאני כלי הכל יותר משוחרר, רואים את זה במשחק, הכדורים נזרקים, הכל עובר כמו שצריך. אני רוצה להוסיף אולי אה, נקודה שלישית, עיקרון שלישי שמציע האדמו"ר הזה, כן? אה, הקרבות האלה לא מתרחשים בנו או זאת אומרת, אנחנו לא מדברים ב... ב ה-CBT הבינו היטב איפה הקרבות הללו לא מתרחשים. במחשבות. תכף נענה על שאלות, מוזמנים לעלות שאלות, רעיונות, הצעות. אני רואה שיש פה חבר'ה מאוד uh, מבינים עניין, אז גם uh, נקרא אותם עוד מעט, נכון? לגמרי, <אם> כן, כן. אז אני רק רוצה להציב עוד נקודה אחת, ואז נעבור... אחת הנקודות המשמעותיות זה שהקרבות לא מתרחשות בשום מקום, הן מתרחשות איפה? במחשבות. אתה צריך להכיר היטב היטב את זירת הקרב שלך. את המחשבות שעוברות לראש. המחשבות הן רק ביטוי של העולם הרגשי שלי. היכולת של אדמו"ר זה כן להצביע על המקום שבו מתנהל הקרב שלך, ושם אתה יכול לייצר שינוי. אמרתי קודם, אני אישית לא אשתנה. כל כך מהר. זה חלק מ... אני, אני בטבע שלי, מה אני אעשה? אני, אני טיפוס נורא ואיום, ביקורתי וכל היום, אבל במחשבות, בלבושים, באיך שאני מתנהל, אני יכול להשתנות. ופתאום להפוך לאדם שמח, ופתאום להפוך לאדם אחר. זאת אומרת, האמונה הראשונה שהאדמו"ר כן, מציב בדף הראשון בתניא, שכל אחד יכול להשתנות. כל אחד יכול להגיע יותר רחוק. יס ווי כן, לא התחילים מאובמה. כן, התחילים אדמו"ר הזקן. פה, אז פה תשאל עוד שאלה, שאני עוד פעם מציף אותה. מצד אחד האדמו"ר הזקן בא ואומר, כל אחד יכול להשתנות. מצד נוסף, לא יודע אם זה צד אחר או אותו צד, הוא בא ואומר, יש לנו שלושה לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, שהם בסופו של יום אלה שעליהם צריך לעבוד, אוקיי? ובא, והוא גם מציין בהמשך ש... משם השינוי. ש... לא רק ששם השינוי, שמהיבט מסוים הם גבוהים וחשובים יותר מהעצמי לפ... לפניהם, כי, ב... כי בעזרתם האני ה... ה... הזה בא לידי ביטוי, אוקיי? אז, אז יש איזו מדרגה שהם אפילו, הלבוש יותר גבוה מהמלובש, אוקיי? Mm -hmm. ואיפה הקו הזה, שאולי תחדד לנו, הקו הזה שבא ואומר, זה אני וזה הלבוש. כלומר, אם אני בא כאיזה... אני בא, הנפש שלי היא, הדומיננטיות שלי, אחד יותר אחד יותר כבוי, אחד יותר אגרסיבי, אחד יותר... אז איפה הקו בין מה זה הלבוס שלי ומה זה אני? מה יכול להשתנות ומה לא יכול להשתנות? או האם הכל יכול להשתנות ולא משנה איך באתי לעולם? זו שאלה נהדרת, אתה יודע, אם נוריד אותה רגע לדוגמאות, דוגמאות מעשיות, האם אני מזדהה עם המחשבות שלי? זאת אומרת, קופצות לי כל מיני מחשבות. אללה, איסטור, e איזה מחשבות. האם אני אחד איתם? או אתה יודע מה, פעם ראשונה אני זוכר שלבשתי חליפה. כאילו, אני טיפוס של סנדלים תנכיות, מה שמתי לה על חליפה? האם אני יכול פתאום להזדהות עם הלבוש החיצוני ולהיות אחד עם... ופתאום להרגיש? עם חליפה וככה, ולהרגיש כזה, זה אדם מכובד, היום אני עולה לדבר נגיד במוער יותר מכובד, בלי חליפה, אני מרגיש שמשהו חסר. אז האם אני יכול רגע להזדהות עם הלבוש? אז אומר... אני חייב לקטוע אותך, ברשותך. תן, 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 תן. גם מסיפור אישי שלי לפני, סיפרתי פה לפני שהתחלתי לחזור בתשובה, זה היה תהליכים, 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 הייתי בתוך הקהילה החבדית, ובאיזשהו שלב החלטתי, זהו, אני לוקח על עצמי לקנות סיר טוק, אותו ז'קט. חבדי כזה, כמו, איך, איך, איך אמרו לי חלק, כמו חלוק ארוך, לא משנה. חליפת קרת המודרני. ונורא התרגשתי שקניתי אותו, והרגשתי במשך חודשיים, אני אומר לך יחיל ולכם, חודשיים הייתי הולך איתו לבית כנסת, ביד לא היה לי אומץ ללבוש אותו. אמרתי, אני עוד לא ראוי ללבוש את הדבר הזה. עד אחרי איזה חודשיים, חודשיים וחצי, תופס אותי הרב, השליח שם איפה שגרתי, ואומר לי, תגיד, כאילו, מה זה, זה הסטייל החדש לבוא עם זה על היד? <laughs> כאילו, זה, מה, אתה מחפש את הלוק החדש שלך? וזה היה לי אותו דבר אחר כך איזה חצי שנה עם כובע. קניתי ולא הרגשתי, אמרתי לו, אני לא מרגיש עדיין ראוי. לדבר הזה, אני לא מצליח להזדהות עם הדבר הזה, כי אם אני מרגיש, אני מרגיש מסכה. זה, זה משהו שבאמת, ופה עכשיו אני מחזיר את זה, אומר, זה מחזיר אותי ל, ל, למקום הזה, שהיום שאני אלך בשבת לבית כנסת, לפעמים אני אומר, בוא, בוא, סתם, בוא נלך עם חולצה לבנה, מה קרה, מה קרה? אז אני מרגיש פתאום ערון בלי זה. וזה קטע שאתה מסתכל ואתה אומר, מתי אתה והלבוש מתאחדים? מתי אתה אז, ומתי, אז... אתם, ומתי אתם נפרדים? אני רוצה להביא אמרה יפה של, של הרבי אריאצ, רבי יוסף יצחק, הרבי השישי, שאומר, יש שתי דרכים להתלבש. יש דרך אחד שהלבוש הוא העיקר. הלבוש מגדיר אותי. הרי מה התפקיד של הלבוש? התפקיד של... רגע, נגיע לזה בדבר השני. שהלבוש מגדיר אותי. אתה רואה אנשים, אתה זוכר מה הם לבשו. כאילו, הלבוש שלהם זה העיקר. אתה רואה אדם שהתלבש בשמלה היפה ביותר, בבגד. אתה רואה? ויש אנשים... שהלבוש לא מגדיר אותם, אלא הלבוש הוא רק ביטוי למשהו פנימי. זאת אומרת, אפילו לא זוכר מה הם לבשו, כי, כי, כי זה לא היה חשוב. זאת אומרת, הלבוש הוא חסם, הוא מעצור, הוא, אה, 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 הוא דרך לעכב את אור הנפש. אני, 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 אני אדבר רגע למעלה ואז יוריד את זה למטה. דרך okay. לעכב <תאר> את אור הנפש, כדי שהנפש תתגלה בצורה יותר מאוזנת ונכונה. למשל, דוגמה, תחשוב שאם עכשיו לא היה לך את לבוש המחשבות, וכל מה שאתה חושב היה מתבטא ישר בדיבור. או, או, או כל מה שאתה מרגיש, כל משיכת האהבה שיש לך, כל ריחוק, אשתי אמרה לי משהו, אני אפילו לא מעביר את זה במחשבה, זה ישר בא לידי ביטוי. בוא'נה, איך דיברת עליי? יש כאלה אנשים שלא מצליחים רגע, לא עוצרים רגע עשר שניות לפני שהם מדברים. ואז אתה חוטף את התגובות, כי, כי הרבה פעמים הם, כשמדברים דברים נפלאים זה יופי, אבל כשמדברים דברים נוראים, אז הבהמה באה לידי ביטוי. התפקיד של המחשבה, הדיבור והמעשה הלבושים, לבושים, הוא להאט רגע את זרימת החיות מהנפש לגוף. הנפש היא מקור חיים, המטרה שלה להחיות את הגוף, להאט, לצמצם רגע את הזרימה הזאת, שלא כל מה שאתה תרגיש יבוא לידי ביטוי. זאת אומרת, הלבושים, כמו שהם, הלבושים החיצוניים הם הגנה. הם מגנים עליי, הלבוש החיצוני מגן עליי, כי מפני הקור, מפני החום, מפני איך שאני נראה. יודע, יש לי כפלים בבטן, אז לא רואים את זה. כל אחד והעניינים שלו, הם מגנים עלינו. כמו שאדם חושף יותר, הוא פחות מוגן. אותו דבר הלבושים הפנימיים. מגנים עליי רגע, ונותנים לי רגע להשתאות. עובדה, אתה לא יודע מה אני חושב. יכול להיות לי עכשיו מלא מחשבות, אני מצליח להסתיר אותן. זאת אומרת, זו ההגנה הגדולה. עכשיו, אם המחשבות, אם הלבושים, הם העיקר אצלך, זאת אומרת, אם מישהו, שולטים בו המחשבות שלו, למשל, אז הוא לא מביא את הפנימיות שלו לידי ביטוי. הוא הופך להיות נשלט על ידי הלבושים שלו. זה נכון בעולם החיצוני, בבגדים, זה נכון גם בעולם פנימי, במחשבות. אז אני נשלט על ידי המחשבות שלי. אם המחשבות שלי הן כלי, המחשבות הן אף פעם לא הבעיה, הן פתרון. הן כלי כדי לגלות... Uh, יש משהו מאוד שיפוטי וגס לקרוא להתנהגות אחרת בהמה, נכון, yeah. למי שלא yeah. מכיר את שפת אדמור הזקן. נכון. Yeah. אני רק אענה על זה במילה. הוא, הוא משתמש, כשדיברנו על המאבק שמתנהל בנפש של כל אחד, אז צד אחד הוא צד uh, נשגב, גבוה, נעלה, והצד השני הוא צד שהוא קורא לו בהמי. למה בהמי? בהמי כי הוא מאוד אגוצנטרי. הבהמה רוצה להיות במרכז. היא רוצה שייתנו לה לאכול, לשתות, היא קשה לה, אז, אז יש לה גם המון דברים טובים. זאת אומרת, זה, זה לא שאנחנו משתמשים בזה בלשון שלנו, זה חלק מהביטוי של האדמור הזקן, כן? ולפעמים אני מצטער, כי לקהל שלא מכיר, אני יוצא רגע. אד... הכלב, כולו לב, הוא מקסים, הוא מדהים, אבל הוא הוא, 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 לא, הוא לא עולה למעלה מההתנהגות הטבעית שלו. זאת אומרת, בהמי, במובן המאוד טבעי של האדם. אוקיי, חוזר רגע לנקודה שלנו. אז אמרנו, הלבושים, אם הם משרתים אותך, במובן שהם עוזרים לך להגן על עצמך ולהביא לידי ביטוי את הכוחות הפנימיים בצורה נכונה, מצומצמת, זאת אומרת שהלבוש עכשיו... לבוש מנותק, למה קוראים לו לבוש? כי הוא יכול להיפרד ממך, כי אתה יכול להחליף אותו, בניגוד לכוח פנימי. זאת אומרת שעכשיו החלטתי להשתמש בלבוש הזה ולהוציא ממנו עוד הישגים, להביא ממנו עוד דברים. ורק אני משלם משפט, ואם הלבוש שולט בי, אז המחשבות שולטות בי, אז אני הופך להיות נשלט. אז אני, אני לא אכלתי, לא אמרתי לו את זה, מה אני אעשה? מה, מה, זה, מה זה, מה אתה עושה? מה זאת אומרת מה אתה עושה? נשלטת על ידי הדיבור שלך. הייתי חייב להפליק לו איזה כאפה. מה זאת אומרת? מה זה היית חייב? מה, אתה נשלט על ידי הלבושים החיצוניים שלך? זו הנקודה. אבל, אבל פה בדיוק השאלה ששאלתי קודם, ו ואולי נוכל לתת פה איזה כלי לאנשים, כי, mm -hmm. כי, כי אני נתקל בזה הרבה, הה ההבדלה הזאת בין אני לבין הלבוש שלי, בין הטבע שלי, עוד פעם, נקרא לזה טבע, לא, לא, לא הנפש הטבעית או הנפש האלוקית, אלא הנפש, זה אני, זה, זה, זה אני שלי, לקרוא לצורך העניין, לבין זה הלבוש שלי. האם גם את העני הזה, גם את הנפש עצמה אפשר לשנות? האם כמו שבאתי לעולם, ככה אני אשאר ורק יתחפש בלבושים שונים, ויסתיר את העני או ישתמש בלבוש כדי להחביא את העני או להחצין את העני? או האם גם בעזרת האני אני יכול להשתנות? נהדר, אני כותב לפרוץ את גבולות האישיות, אני ממש משתוקק לענות שם על כמה שאלות. התשובה היא, התשובה, לא שלי, אני לא מביא את גדולי חוכמה, את בעל התניא וממשיכי דרכו, קשה מאוד להשתנות. זאת אומרת, בגלל שקשה לי להשתנות, אני יכול לעשות שני דברים עם התנועות הנפשיות שלי. אחד, להחליש מידות לא רצויות, שתיים, להשתמש בהם במקום לשלייה לחיוב. זאת אומרת, למשל, אם אני מאוד ביקורתי, אני יכול להשתמש בביקורתיות שמאחורי העומד שאיפה לשלמות, uh, ולעשות את הדברים כמו שצריך. אני יכול להחליש אותה ככוח שמפרק לי את המשפחה, מצד אחד, מצד שני להשתמש בביקורתיות כדי לה, להפיק תוצרים טובים יותר במה שאני עושה. אבל, אבל אם אני אפסיק להיות אדם כזה ביקורתי, אני אפסיק להיות אדם בטבע שלו, תשאל זוגות שנעשויים 50-60 שנה, אתה תראה ש... אבל הוא לא אותו דבר, זה אותו יחיאל. זה כ... <laughs> כאילו, <laughs> הוא לא ישתרח... <laughs> הוא עשה תארים, והשיג כספים, ומכר, והיה מיליונר, והיה עשיר, והיה עני, <laughs> והכול... <laughs> אז, אז, אתה, אז אתה לכאורה מרשה לי, מרשה לי, להגיד, זיהיתי את עצמי, אני בן 57, מכיר את עצמי מספיק טוב, העולם כבר שיקף לי מספיק מי אני. אז קודם כל אני אקבל את העובדה, לצורך העניין, חס ושלום, כן? שאני דפוק, וכל מה שיש לי זה להתלבש יפה. בלגושים של הנפש. לא, בדיוק לא. חזרת שוב לאני ואני ואני ואני. <ש> אני, <ש> אז, אז אני חוזר שוב למקומה של איך אתה צריך לחשוב, כי, כי עיקר הבעיה היא לא בלפתור את השאלות שיש לאנשים, אלא בלהחליף להם את מבנה המחשבות. כותב אדמור הזקן, כן, בתחילת התנא, יש לי תשובות לכל השאלות, אתה נכנס לתוך התנא, לא תמצא תשובה לשום שאלה. הוא לא עונה תשובות לשאלות, הוא <ש> מחליף <ש> לך את המשקפיים. אז הוא אומר לך, תשמע, אתה באמת דפוק. ואתה כלומניק, ואתה עין ואפס, ואתה אחד שכל היום חושב על עצמו, ועסוק בעצמו, וכל היום חושב על מה שהוא יאכל ומה שהוא ישתה, ואתה, ואתה במקרה הטוב תורם אני יודע כמה שקלים, ואתה, ויש לך כל כך הרבה, ואתה כעסן, ואתה ממורמר, ואתה נותן לסטרס, ואתה זה, אבל, אבל, שמתי אותך ככזה, כי אתה יכול בסוויץ' אחד, בשינוי אחד, לעשות שינוי תודעתי ולהוריד לפה את האור הכי גבוה שיש, ולהגיע להישגים הכי גבוהים שיש, ולהפוך מאדם מלשון אדמה, לאדם ללשון הדמה לעליון. לעליון. זאת אומרת שאני נותן לך בכוונה את שני ההיבטים. תחזיק אותם ככה, שני ההיבטים. אתה יכול להיות, אתה יודע, אתה, קח את זה למקום הכי נורא שיש. ראיתי תמונה מ-1944 של איזו ה... קבוצה של 24 אה, גרמנים, נאצים, שניהלו את אושוויץ. הם רצחו, רצחו מיליון יהודים, והם הצטלמו כשברקש שלהם היו המשרפות. אתה רואה כאילו, אתה רואה, אתה יודע, חבר'ה מ... הם כמו אצלנו, המ... להבדיל אלפי הבדלות, מאלה שניהלו את ה... אני יודע איזה, איזה, איזה כמה לוחמים, והם ביחד מחובקים, בנים, בנות, אתה רואה אותם צעירים, בשנות ה-20 לחייהם, הם הפעילו את כל האוקראינים, מחנה ההשמדה הגדול ביותר בהיסטוריה האנושית. אתה רואה אותם מחוייכים כזה, עם כל מיני תנועות כאלה, מאחוריהם ה... ו... ואתה חושב, איזו זוועה אנושית, הם לא רואים שהם, רואים כאילו, עבור העם היהודי הוא אפילו לא אדם. קונסטלציה אחרת, תשים אותם פה עכשיו באיזה מפגש בין-דורי, גרמנים יהודים, הם היו חיים היום, היו יכולים להיות אחלה בני אדם, מוסריים, עם ערכים, מאמינים. זאת אומרת, האדם יכול להוציא מעצמו את הדברים הגרועים ביותר, ויכול להוציא מעצמו את הדברים הטובים ביותר, עם אותם כוחות שיש לי. את אותה הביקורתיות שיש לי אני יכול להפנות לכתיבת הספרים הטובים ביותר, ואני יכול להפנות לבן אדם שכל פעם מריר וכועס על העולם. כלומר, אם אני רוצה, אם אני רוצה להוריד את זה רגע לפרק... הכי מעייסה. הכי מעייסה. אז אני אבוא ואגיד כל פעם שאתה, ותתקן אותי, אם צריך, או תדייק אותי, אם צריך, כל פעם. שאתה שם לב, או את שמה לב, שאתה עסוק במה אני ומי אני, תחליף את זה בלמה אני ואיך אני עושה את הלמען הזה. שאלה נהדרת. למה אני פה? מה צריכים ממני ברגע במקום הזה? במקום מה אני ומי <laughs> אני ומה קרה לי, ברגע שאתה שם לב, או את שמה לב, שהנגינה שיש לך בראש היא נגינת האני, דרך אגב, איך תשימו לב לזה? כי באותו רגע תתחילו להרגיש לא טוב. אתם תתחילו להיות ממומרים, כלומר המנגנון המדהים נפלח. שיצר הבורא הוא יצר לנו כמו מובילאי שכל פעם שנזוז מהמשימה שלנו הוא יצפצף לנו ויצרח בצורת רגשות לא מתוקנים, כעס, לחץ, נפלח. פחד, חרדה. יש לנו מובילאי, אם אנחנו חושבים שאיזה חברה הקימה את המובילאי הראשון, אז לא, המובילאי הראשון זה המערך הרגשי שלנו שצועק לשמיים כל פעם שאנחנו זזים מהמשימה. אני, אני, רק, אני רק מזכיר לך שכמו שהעוגה, זוכר שדיברנו עליה מקודם, מאוד טעימה לאכילה, וכמו, למה אתה לא עושה את זה הרבה פעמים? כי יש משהו מאוד כיפי בלהיות עני, זה הקורבן, כשמדברים על קורבנות, זה הקורבן הכי גדול להקריב. אני צריך להקריב את העני שלי עכשיו? שכולם ידברו איתי? הרי באתי לפה לזום הזה כדי שידברו עליי. עכשיו אתה צריך להגיד לי, תשמע, אתה לא חשוב ולא מעניין אותך אם יהיו פה 270 או, או אחד, ואתה צריך לתת את עצמך, כי התוכן שאתה מעביר זה העניין. איך אני יכול לוותר על עצמי? כל כך חשוב לי מה סנדי חושבת עליי. זאת אומרת, מה, ועכשיו היא תחשוב עליי דברים לא טובים? הקורבן שנדרש הוא, סנדי, אני מתנצל שאת מולי ואני פה עושה ממך עכשיו... כן, ו... כן, היא הפכה להיות כוכבת הערב, סנדי. סנדי כוכבת בכל מקום שהיא מגיעה, <laughs> אתה לא מכיר אותה, היא <laughs> לומדת, היא, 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 היא ישר <laughs> מסדרת העניינים, מורידה אותה למטה, אומר לי, תשמע, אתה גבוה מדי, בוא, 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 בוא ת, ת, יאללה, מעשי. <laughs> זאת אומרת שה, שהקורבן, העוגה כל כך מושכת, ה, הלוותר על העני כל כך קשה. זה כל כך, כאילו, זה, זה, אם אתה לא תופס את זה, אומר אדמור הזקן, שכאילו כל העולם נלחם נגדך. ממש, בשכל, בבת, בבת, כאילו בכל העניינים. כל מה שאתה צריך זה רק לעשות סוויץ' קטן, שינוי קטן תודעתי. אבל השינוי התודע, התודעתי הזה הוא כל כך קשה. זאת אומרת, כי, כי הקושי הגדול הוא לוותר על העני. ואם אני, אני רק מסיים, אתה יודע, יותר... רוב האנשים שחושבים על מה יהיה איתי ומה... זה הוויתור. תפסיק לחשוב מה יהיה איתך, תפסיק לחשוב אם אתה משפיע או לא, תפסיק, בוא תתחיל להשפיע. סליחה. לא, אני אומר, ואם אני רוצה ככה לבאס עוד יותר, אז, אז, אז גם הוא מעדכן אותנו, האדמו"ר הזקן, שכל פעם שתצליח להתגבר, המשקולת הבאה תהיה כבדה יותר. כלומר, אין לך נחת. התגברת, וזהו. אתה יודע, הוא לוקח אותנו ומזכיר לנו בכל פעם מחדש שככל שאתה תתחזק, גם הצד השני מתחזק. אני דווקא לא חושב, אבל רק המנגינה היא, שלי עוברת בראש, היא אחרת, היא לא באסה. היא איזה כיף. איזה כיף שאני כלומניק עם כזה פוטנציאל. שאני... זה איזה כיף, אתה מבין? זה כיף ענק שאני כלומניק עם שיכול להגיע למקומות הכי גבוהים בעולם ולעשות הכול ולהשפיד. זה זה, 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 זאת אומרת, הפוטנציאל הוא בכל רגע, ואיזה כיף שנפלתי לפני רגע וברגע הבא יש לי פוטנציאל, מה, וזה לא נגמר, גם לא בגיל 80. אתה, על... אתה מבין מה מבק... אתה מבקש מאיתנו לומר, רחל? איזה מר קלובניק... מרש ניצחון, מרש ניצחון ושמחה. אילו, זה איזה ה... קלובניק עם כזה פוטנציאל, וגם כשאני אממש את הפוטנציאל, אני אשאר קלובניק. כמה תקווה. מלא תקווה פה. <laughs> זה, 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 <laughs> תשמע, תכיר את עצמך, נו מה? אתה יודע, במקום לנפח, הרבה יותר קל, כשאני לא עם ציפיות מעצמי ולא עושה מעצמי עניין, הרבה יותר קל. סתם זה סיפור שישב לי, אני לא זוכר אם סיפרתי אותו כבר, בטח שבזום סיפרתי הכל, אני חושב. היה לי איזה סמינר בירושלים, והיה מלא חבר'ה, וזה היה כזה אירוע גדול, והספקנו לפני לברוח, אני והבת שלי, לאכול איזה משהו בשוק מחנה יהודה. נכנסנו רגע ל... אמרתי לה, יאללה, בורקס, לא אכלתי שנים בורקס, ואתה לא יודע, הבורקס שלהם, שאתה מכיר בשוק, הוא שם לך צ'מיצ'ורי, ורטבים, וזה, זה היה חם, ועמוס השוק, אז התיישבנו לנו על איזה, ככה, מדרכה, ואנחנו אוכלים את הבורקס עם הנוזל, ואני כזה אוכל, והוא נוזל לי מכל הכיוונים, ואני כזה... וזה על הרצפה, אתה יודע, והכל מרוח עם הזקן, ועוברים איזה קבוצה של החבר'ה מה, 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 מהשבת, במלון, עם אירועים והרצאות, ומסתכלים עליי, ועכשיו הוא קצת נבוך והוא אומר, איזה יופי שהמרצה שלנו כזה אדם צנוע. הוא גם כאילו המרצה שאנחנו מעריכים, וזהו, כזה אדם צמנו, אני אומר, בדיוק ההפך, איזה כיף שאדם שהוא כזה שנוזל לו על הזה, הוא גם יכול להיות מרצה. כאילו, איזה כיף זה, הרבה יותר משחרר. טוב, בואו, אני חושב שנתחיל לענות לחבר'ה כמה... שאלות בדיוק, אנחנו נפתח את השאלות. אמרת לי Catholics... Emperor... 20 דקות ואמרתי לך, אי אפשר, עוד לא התחלנו לדבר על האדמו"ר הזה, כן, ממש. טוב, להתחיל מההתחלה או מאיפה? התחלתי מההתחלה, תודה לכל מי שמחמיא, תודה לכל מי שהצטרף, תודה לכל מי שפתח מצלמה. ממש. עדן, כמה זמן אתה עושה כושר מהחדר כושר? אוקיי. דיברנו על לא להיות הישגי. עוזי אומר, אין דבר כזה להיכשל. אם ניסית, הכישלון הוא לא לנסות... ולא להמשיך לעשות. אם עשית ולא יצא טוב, למדנו משהו, אבל אם לא עשינו, בגלל שפחדנו, זה לדעתי כישלון. אתה יודע, אני קורא לזה תודעת עורך דין. אשתי הייתה 20 שנה עורך דין, ואין כדבר שעורך דין אומר, יוצא ללקוח שלו ואומר, נכשלנו. תמיד יוצא ואומר, אתה יודע מה השגתי בשבילך? למרות שהוא בקושי השיג לו, אתה יודע מה השגתי בשבילך? אתה משלם רק 100,000 שקל במקום 150. זאת אומרת, אין באמת כישלון. ורובנו... כל כך אלופים בלהסביר לעצמנו למה אנחנו נכשלים. תסביר לעצמך למה אתה מוצלח. Yeah, אני, אני, <laughs> אני, <laughs> אני מתייחס לזה אפרופו, הצלחה וכישלון זה דבר שאני הרבה מאוד מתייחס אליו, כי זה דבר שאני באמת חושב שהוא מחריב לאנשים חיים הגדרה לא נכונה של הצלחה וכישלון, וכמובן הצלחה וכישלון זה עניין של הגדרה, זה לא כל אחד מגדיר, אבל אם אני אנסה לקחת על, על ציר של כמות אנשים, אלפים שלאורך השנים ראיתי ופגשתי, וסביר להניח שגם אתה, מצאתי איזה מחנה משותף. לאופי ההגדרה של הצלחה אצל רוב האנשים, ולכאורה זה מאוד טבעי, הצלחה, אם אנחנו שים לב, זה כאשר קורה מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה, איך שאני רוצה, הצלחתי. כלומר, שמתי יד, שמתי תאריך, שמתי מספר, עבדתי, קרה, הצלחתי. לא קרה מה שאני רוצה, נכשלתי. עכשיו, איפה הסכנה? זה אני אומר לאנשים, זה, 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 זה נורא. אם נסתכל אמיתי על החיים שלנו, אמיתי על החיים כל אחד, בכל תחום בחיים, בכל קטגוריה בחיים, ונסתכל על ציר החיים, נבין, או נהיה חייבים להודות, שרוב החיים לא קורה מה שאני רוצה מתי שאני רוצה. כלומר, רוב החיים, 70-80 אחוז מהחיים, לא קורה מה שאני רוצה מתי שאני רוצה, בקצב שאני רוצה. וגם כשקורה אתה לא מרוצה. מה? וגם כשקורה, הרבה פעמים אתה לא מרוצה. כן, אבל, אבל בוא ניקח עדיין את הסטטיסטיקה, ש-70-80 אחוז מהתוכניות שלי לא קורות by the book. ועם הצלחה זה כשקורה מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה, ו-80% מהזמן באמת בפועל לא קורה, זה אומר שאני מסתובב בעולם בתחושת כישלון. וזה נורא ואיום. ולכן הצלחה חייבת להיות משויכת למשהו אחר ולא לתוצאה. Oh. אז אומר עוזי יפה, לניסיון. לא oh. משנה, הצלחה חייבת להיות משויכת לדעתי, למשהו שהוא בשליטתי. או לעצבות, או לחרדה, או לכעס, או לדיכאון. נכון. אני כאילו ממשיך אותך, ו, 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 ואני חושב שהדבר המרכזי שעליו שם אדמו"ר הזקן זה את הגילוי הכוחות. אדם צריך כל יום לגלות את הכוחות שלו, ולכן הוא צריך לדעת שהוא צריך להוציא מעצמו יותר. התוצאה לא תלויה בו, והוא לא אחראי על מה שאיך הדברים יסתדרו, אבל הוא אחראי על כמה הוא הביא וכמה התאמץ, זה גם נכון בחינוך ילדים. אוקיי, okay, אז אני ממשיך, אני ממשיך עוד קצת. ליאת, האם הפסיכולוגיה המודרנית קראה על התניא והכירה בתורת הנפש היהודית, כמו פרויד, לכאן וכו', לכאן וכו'? כן ולא. לא, אני לא חושב שהם העמיקו. הפסיכולוגיה המודרנית היא מאוד חדשה, 150 שנה, 170 שנה לסך הכל, היא מאוד צעירה. הם, הם, הם לא הכירו, לא חושב שהם קראו בתניא, אבל כן הכירו חסידים. הבאתי בהפוך מפגש. של הרבי הרש"ב, הרבי החמישי של חסידות חב"ד עם פרויד, והוא שאל אותו שאלות על החסידות, וודאי שהרעיונות, ברגע שהם יורדים לעולם, הם, הם נעים. זה כמו שבימינו. אתה, כאילו, אני מנסה להיות מאוד צמוד. לתכנים המקוריים, אבל אתה שומע פתאום, שמעת מה אמר טוני רובין, שמעת מה אמר ההוא, אי אפשר נכון. להתחבק מזה. אז אתה מנסה רגע לחזור רגע, מה, מה הראייה הנכונה, רגע, מה הנקודה? כי הרבה פעמים אני רואה שבקלות אתה יכול להיגרר למישהו, והוא אומר, נשמע טוב, אבל זה לא זה, זה לא הנקודה, זה לא... אז זאת אומרת, יש השפעות, אבל הן לא שלמות וסדורות, זה... הדרך הטובה ביותר זה ללמוד בעצמך, כדי... לא... אצל, רובם, את... אצל רובם ככולם, האלוקים הוא לא שחקן בתוך המודלים. די קרוב, כאילו מדמה קצת, אתה יודע, אפשר, אדלר יותר מאשר פרויד מדמה, הוא לקח את המודל הזה, מודל אפרת, ומדבר, מדבר על הפרשנות, מדבר על המחשבות, ומשם ה-NLP לוקח את זה. אפשר לראות את הנגיעות של, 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 של תורת הקבלה היום כמעט בכל מודל <מח> אצל כמעט כל אחד, כמו שאתה אומר, טוני רובינס או אחרים, זה, זה שם, יש נגיעות, אבל לא כשיטה. אוקיי, נהדר, אני ממשיך למה שואל. אדם מבין את המקום אליו הוא שואף, מרגיש ששם הוא יעיל, מרגיש שייכות, תפקידים ביטחוניים, אבל העולם, לא מקבלים אותו. ואחרי עשרות מאמ... ניסיונות ומאמצים אינסופיים, מה עליו לעשות? בפשטות, כל הצלחה קשורה בחיבור נכון בין אור לכלי. הרבה פעמים יש לי הרבה אור. יש לי הרבה מה לתת, ואני רוצה לתת ולהשפיע, אבל אני לא מתאים את עצמי לכלי של המקבלים, למה צריכים כרגע... מה טיב ההשפעה, מה העניין, מה מוכנים לשמוע ממני זה נכון בזוגיות, זה נכון בכל מערכת עבודה. זאת אומרת, אני חייב להביא את העוצמות, את האנרגיות שלי. הרבה פעמים אני בא, אני מלא דלו קולים מהתרגשות, כי למדתי משהו, וסביבי אנשים רדומים, ואני בא עם כזאת התרגשות. אנשים מסתכלים עליי כאילו, יאללה, תשחרר אותנו, תעזוב אותנו, אתה חייב להתאים את ההתרגשות שלך לכלים של אנשים. כן, ואני רוצה... תראה את זה אה, רגע, אה. אם, אם יש לך תרומה בתחום שלך, אתה חייב לבדוק שבאמת מה פה, פה תשאל שאלה ואני לוקח קדימה עוד קצת הולך קצת קדימה עם השאלה של מאיר דווקא שאנשים באמת מחפשים עבודה מחפשים קריירה אם נוריד את זה ברמה של הפרקטיקה ואני הולך ועוד פעם אני חושב שאני נורא טוב ב אני חושב שאני נורא מוצלח ב ואתה הולך ומנסה ומנסה ומנסה, והעולם משקף לך, אתה לא מתאים, אתה לא מתאים, פעם הוא יקרא לזה אובר-קווליפייד, פעם הוא יקרא לזה אנדר-קווליפייד, אבל בשורה התחתונה אתה לא מצליח להתקבל. מתי אני עוצר רגע ובודק האם האמת שלי על עצמי היא הנכונה, ואני צריך לשנות את הדרך, או אולי באמת העולם משקף לי את האמת על עצמי, ואני לא מכיר את האמת. כי, כי, כי אם אני חוזר למה שאמרנו קודם, בכל המקרים זה לא השאלה בכלל. השאלה, זה שוב אתה חוזר, שוב אנחנו חוזרים לתודעה שגויה של איך שאני תופס את הדברים. אני רוצה להשפיע. ר, רגע, רגע. אני לא משנה אם אני רוצה להשפיע. האם מה שאני מביא הוא מה שצריכים כרגע? הוא מה שרלוונטי כרגע? זאת אומרת, שוב אתה, אתה חוזר, מאיר חוזר, או השאלה חוזרת כן, לאדם כן. עצמו. אני רוצה להשפיע. אחי, אוקיי, מה שאתה רוצה להשפיע. שחרר את עצמך כרגע. מה צריכים ממך כרגע? מה העולם צריך כרגע? כרגע, אני אתן דוגמה רגע מהעולם שלי. אני לפעמים מביא רעיון. ואני יודע שאולי הוא לא היה הרעיון הכי פופולרי, וכרגע הוא לא ייגע בהרבה, אבל, אבל זה רעיון שאני מוריד אותו ממקום מסוים. אני חושב שעבורי הוא מאוד פופולרי, מאוד משמעותי, מאוד נגע לי בנפש. אוקיי, לא ייגע בהרבה אנשים. אז זה כן או לא, אם אתה כל הזמן מנסה להשביע את רצונם של אחרים, זה לא יעבוד. אם אתה מושפע מהעולם כל הזמן, זה לא יעבוד. אתה צריך לשאול את עצמך רגע, לא מה אני משפיע, אלא מה העולם צריך ממך. ומה העולם צריך ממך? בכל פעם שאתה תאמין שמה שאתה מביא לעולם הוא דבר טוב, בסוף תצליח. כמו החסיד <ומה חסיד> רגע... של החסיד של האדמור הזקן. אני, אני חוזר רגע, אתה יודע מה, לאלן מאסק דווקא, בעוד משפט, שמעתי אותו בריאיון שלו דווקא השבוע, שהוא דיבר על... אמרו לו, החזון שלו בטסלה זה שיהיה לו רכב רובוטי כזה, שייסע וייקח אנשים וישים את האופטים שלהם. והוא אמר, אז אמרו לו, אבל רגע, אמרת שזה אוטוטו מוכן כבר לפני שנה ושנתיים ושלוש וארבע, הוא אמר, הביזנס הזה, זה בשביל אנשים אופטימיים. שאלו אותו, אתה לא אופטימי? די אמר בידנס, הוא בשביל אנשים אופטימיים. אתה לא אופטימי, לא תצליח בשום דבר. אופטימי זה אומר שמה? שכולם אומרים לי, אני לא אצליח, אבל עוד פעם ועוד פעם, והוא לא יכול להיות שאני אפול, בסוף אני אצליח בזה. זאת אומרת, אם הדבר שאני מביא לעולם הוא חיובי, זאת אומרת, הוא יפרה את העולם, יעשיר אותו, יעזור לו, והעולם יכול להיות אפילו אדם אחד, תמשיך בו, אל תתרגש. ואם הדבר שאני מביא, כל העניין שלו זה רק שיביא לי כסף, כל העניין שלו הוא רק הגוצה שהביא לי כבוד או הערכה. אז אחי, כדאי שתפסיק מראש. כי, אז כי אני לא אקח, אותך, אקח אותך לעוד שאלה פרקטית באותו נושא, כי אני משוכנע שזה מעניין הרבה אנשים ברמות כאלה ואחרות. בוא נתרגם את זה רגע לביזנס. אני מקים עסק. עסק כמרצה, בדיוק. כמורה, כאיש בוא עסק, עסק. בוא. כמוכר בקבוקים. איך בוא. אני מתרגם את התודעה הזאתי ולא מנתק אותה מהצורך האמיתי גם להתפרנס מהעסק? להאמין בעצמך, פרנסה זה פשוט, אתה מביא ערך לאנשים, פרנסה תגיע. אין כזה דבר שמישהו מביא, שמישהו מביא... חשוב, שמישהו, חשוב, מביא. אתה רץ לי מהר, אתה רץ מהר. פרנסה זה היכולת שלנו. כסף משקף כמה ערך באמת הצלחת להעביר. סופר חשוב, תודה. ואין כזה דבר, אין כזה דבר שאתה תביא ערך ולא תקבל עליו כסף. במקדם, במאוחר, אלא מה? אם אתה חושב במקום על הערך, אלא על הכסף שלך, אז אתה לא באמת חושב להביא ערך. אתה חושב איך לעשות מניפולציה לאנשים, איך אני אתן להם כמה שפחות לקבל כמה שיותר. ערך זה משהו מסוים שאתה מאמין בו, שיכול לשפר את החיים, את התודעה, את החיים הפיזיים, הנפשיים, הרוחניים של האדם ש שאתה נפגש איתו. וככל, חלק, ש, כשדיברנו על אור וקילי, ככל שאתה מחדד את הערך שלך, זאת אומרת, מחדד את המוצר שלך, ומחדד את מה שאתה מביא, חלק מהעבודה זה, רגע, מה אני נותן? מה, מה, מי שעשה אצלי מנוי, מה הוא מקבל באמת? אם אני סתם זורק, אז, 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 אז סתם הוא לא מתייחס, ככל שאני מחדד יותר את הערך שהוא מקבל, אז יותר אנשים יירשמו. תפרסם יותר, תפרסם פחות, זה, זה בסופו של דבר הכסף יגיע, זה לא משנה. יותר כסף, יותר גדול, יותר קטן, זה כבר לא, זה, זה לא הנקודה. אז איפה להשקיע? אם אתה היום היועץ העסקי שלי, איפה להשקיע? בלחדד את <אף> הערך שלך. וקודם כל לשאול את עצמך, מה אני מביא לעולם? מה הערך שלי? אם אני חשמלאי, מה הערך שאני מביא, ואיך אני מסתכל? את המוצר שלי שיהיה, אני מתקין מעמדות התנה, אני מתקין... אם אני, אם אני אה, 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 מרצה, מאמן מנטלי. אוקיי, אני נהנה מאוד לצלול לתורת הנפש היהודית. אני לא צריך שום דבר אחר. אבל כדי שמישהו ייהנה גם ממך, בינתיים אתה יכול להיות אדם עני מאוד, שיושב בחדר ולומד. ורוב הלמדנים, בזמנים עברו, היו אנשים עניים. כי הוא yeah, לא מביא ערך לעולם, הוא לומד לעצמו. הוא תלמיד כל ישיבה, לומד לעצמו, סגור. ברגע שהבאת ערך כלשהו, לעולם, לאט-לאט אנשים ישתכנעו, כי זה אדם, דבר ערכי. ישתכנעו, ישלמו לך באופן כזה, באופן אחר, בתרומה, במנוי, במה, במה, מה זה משנה מה. אין אדם שמחדד את הערך שלו ולא יקבל כסף במוקדם או במאוחר. רק מה יש בתוך המשוואה? זאת עוד דברים שקשורים, והם לא רק כסף. אבל, אבל... כסף זה הדבר הכי פשוט שיש. יש עוד דבר שצריך להוסיף, שלפעמים לוקח זמן עד שאתה מחדד את הערך. אתה צריך ללמוד לקבל ולהתפתח. זה לוקח זמן, וכדי לעבור את התקופה הזאת עד שהערך שלך מתחדד, ואתה מביא אותה בצורה נכונה, ואתה לא קופץ מדרגות מהר מדי כי אתה רוצה להיות במרכז, כדי לעבור את התקופה הזאת, אתה צריך לפעמים להיות מסוגל לשלם מחיר של צניעות, חוסר נוחות. לא שלא יהיה לך את הבית הכי טוב, שאתה לומד קצת להצטמצם. אתה צריך לעבור את התקופה הזאת עד שחידדת את הערך שלך. אין מה לעשות. ואז, לא... ואז השאלה האחרונה, כדי שנעבור הלאה, שלי, כדי לקחת את הנקודה הזאת, כי הרבה מאוד אנשים פונים אליי בעניין הזה, האם, אחרי שהבנתי, אני צריך לתת ערך. מצוין. והבנת מה הערך צריך... וחידדת אותו. אז עכשיו, השאלה שלי, האם אני יוצא לעולם, כמו בעולם השיווקי, לחפש איזה ערך צריכים ואז מחפש את הערך לתת מענה, או אני קודם כל מחפש איזה ערך יש לי ואותו אני רוצה לתווך לעולם. זה, זה נהדר, זה תמיד, זה תמיד מלמעלה למטה, מלמטה למעלה. אין, אני יכול לבוא, אם אני בא מוקדם מדי עם החזון של איזה משהו מסוים, העולם עוד לא בשל. בדרך כלל אנשים שהם מאוד יצירתיים, טסלה עצמו. טסלה הראשון, <אח> היה אנשים מאוד יצירתיים, מאוד uh, uh, יזמים, הם בדרך כלל גם קשה להם רגע להפיק את הכסף מהיזמות והיצירתיות וה, וה, uh, שלהם, למה? כי כסף דורש הרבה פעמים, רגע, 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 תעצוב, תעכב את ההשפעה, זה נכון גם בשכל, תעכב את ההשפעה ואת עודף הרעיונות, בואו נוריד את זה עכשיו למטה, בואו נהפוך את זה למוצר, בואו נמשיך לשווק, בואו נלך על זה לאט-לאט, בואו נקדם את זה. זאת אומרת, יש איזה פער בין מישהו שרוצה להיות... הוא, הוא גדוש, רעיונות, וזה לבין עכשיו העבודה הסזיפית של uh, לעטוף את זה, לארוז את זה, לשווק את זה, לתת את זה. עכשיו תחליט איפה שאתה רוצה להיות. כמה אתה רוצה, כמה אתה מוכן לוותר על כסף כדי להיות יותר יצירתי ויותר גדוש, כמה אתה רוצה יותר כסף, אתה צריך להיות יותר למטה. בדרך כלל בחברה גדולה יש את שני המנהיגים של חברה יש את שני ה... את היצירתי, היזם, הדוחף קדימה, ואת המישהו שרגע, רגע, רגע, מעכב את זה ומתאים את זה לציבור. לכן כל אדם צריך לשאול מה העולם צריך כרגע, מה אני יכול להביא. למצוא את הנקודת... יש לי רעיונות אדירים. רגע, עכשיו מישהו בשל לקבל את מה שיש לך להגיד, והיו הרבה אנשים שהקדימו את זמנם, נחרטו בדפי ההיסטוריה, אבל מתו כעניים מרודים. כי הרעיונות טוב. שלהם עוד לא פגשו אז... את הצרכים ה... אז אחרי שפתחנו עסק יחיד, בואו נתקדם עם השאלות. כן, כן. תראה, גם יש היום אחד הדברים החשובים, זה ליצור צורך. עכשיו זה ביקורת קפיטליסטית, אבל תייצר צרכים לאנשים, ואז כשתייצר לצרכים, אתה יכול להביא את הערך שלך, אבל זה כבר לשיחה אחרת. כן. תודה על החיבור המעוטק לגלי פלד. והצניעות מקדמת את ההישגיות, זאת המסקנה. צניעות לא במובן של אני עכשיו תראו אותי, אני איש פשוט, אלא צניעות במובן של אני מחובר לשליחות שלי. אתה יכול להיות זוהר, לבוש, לא צנוע. מה שהשליחות שלי דורשת ממני, זה מה שיביא אותי להישגיות. זאת אומרת, יכול להיות שמישהו אחד נדרש ממנו בית גדול ומפואר, כי הוא מארח אנשים והוא מעביר תכנים, ויש מישהו שהבית לא חשוב, הבית הוא, הוא כלי. הדברים שאני עושה הם כלי. זאת אומרת, הצניעות היא כלי כדי לקלם דברים. צניעות לא במובן העממי שלה, אלא במובן של אני עכשיו בביטול לטובת המטרה שלי. או שהאמונה עובדת בדרכי, שהיא שמקדמת את ההישגיות. אני לא מאמין בעצמי, אני מאמין שיש לי פה תפקיד ולא סתם בראו אותי. אם אני חוזר לטניה, טניה פרק מ"א, מי שמכיר, אולי אני אביא לכם את זה רגע, לא יודע אם יש לי את זה פה בשלוף. עם החבר'ה שלי עוד לא הגענו לזה, אנחנו בל"א. משפט, הרעיון אומר כך, okay. אומר, תשמע, אתה עומד מה... כאילו, הוא מחדק שם את הרעיון של בשבילי נברא העולם. ויש לדעתי אפילו שבע פרשנויות למה זה בשבילי נברא העולם. תשמע, ברור אותך, ומחכים לך, והקדוש ברוך הוא עומד מעליך, ומחכה עכשיו שתעשה שת... משהו, תזוז, תצא מהזה, ואתה אומר, מה? מה איתי? מה פה? מה שם? מה? מה... הכל מחכה לך. זאת אומרת, אתה לא צריך להאמין בעצמך, אתה צריך להאמין שברור אותך בשביל... כי יש לך פה תפקיד. שחרר, הכל בסדר. זה יתגלה לך, לפעמים... זה אף פעם לא כזה בהיר, אני יודע מה אני צריך לעשות. זה, אתה עושה עוד פעולה ועוד פעולה, והצידות מגיע, אוקיי, אני רואה שאנחנו לא נרדים פה את האנשים כבר. עודד, אינך מעודד את כל המתלבטים האלה, ולא ידעתי שאינך כבר בלבוש ובחב"ד יחיצוני. טוב, זה גלקסי A70. ענינו על זה, ענינו על זה, ענינו על זה. יכולים, או, אולי אתה, גלי פלג. פלג. שיכולים להמיץ על שאלות שאני יכולה לשאול את עצמי כדי להבין לעומק מהי האמונה שמגבילה אותי. או דרך אחרת, לאתר אותה ולהשתחרר ממנה. אני חושב שהתשובה כבר ענינו עליה, אבל מוזמן לענות, אם לא אני, אני. לא, תענה. פשוט, כל שאלה שאתה... גלי שמע אותי כבר מספיק, זה העניין. כל שאלה שעוסקת בעצמך, מגבילה אותך. האם אני מספיק יפה כדי להיות דוגמן? האם אני מספיק חכם כדי להתקבל לטכניון? האם, אחי, תשחרר, תלמד, אתה תתקבל לטכניון. זאת אומרת, כל שאלה שעוסקת סביב עצמך, בחיצוניות ובפנימיות, שאתה במרכז שלה, מגבילה אותך. כי היא מחזירה אותך לעצמך, ואתה אדם מוגבל. אתה רוצה לפרוץ את הגבולות, אתה חייב להשתחרר מהרגשות שמגבילים אותך, מהתודעה שמגבילה אותך, מהרצונות שמגבילים אותך, ולשאוף אחרת ולשים משהו אחר במרכז. זאת אומרת, אם אני, יש לי חזון גבוה שכולם עכשיו עיסו, נתקעתי עם מאסק על המכוניות החשמליות, אז... אז... אז לא, מי אני? מה אכפת לי שאני גבולי ועל הרצף? בעיקר זה החזון, החזון זה מה שיוביל את העניין. ואז אני, ואז אני שובר את כל האמונה המגבילה שלי. כי העניין הוא מה שדוחף אותי. אין, מה היתרון של מחשבות שליליות? אין, אל תהיה שוטה להעלות את המידות. למה הן מגיעות? למה הן מגיעות? כדי להשאיר אותך במקום. כי אמרנו, דיברנו על המאבק. להשאיר אותך במקום שבו אתה לא מתפתח, לא צומח, עסוק בעצמך כל הזמן. הם ביטוי של הרגשות הלא רצויים. רגשות לא רצויים, במקום לחבר אותך לעולם וליצור אחדות בעולם, יוצרים בדיוק ההפך. אני באמת, ההתייחסות שאני, עוד פעם, גלקסי A72, כל האנשים בשם של מכשירי גלקסי, זה מדהים. יש עוד גלקסי בעולם? גלקסי, אני זוכר את זה מפעם, נכון? לא, גלקסי זה, לדעתי, כל זה, לא, אין לי מושג, אין לי מושג, פה אני יוצר, פה אין לי ערך לתת אם יש שם גלקסי, אבל אני... ההגבלה הכי פשוטה, מחשבה שלילית זה משקולת. כמו שאני אבוא לחדר משקולות ואשאל מה היתרון של משקולות. להפריע לי ולגרום לי להתכווצויות שרירים, זה היתרון שלהם. אז מחשבה שלילית זה משקולת. אם נסתכל ברמת הפרקטיקה שלי, מחשבה שלילית, כמו כל אתגר בחיים, חדר הכושר הכי גדול של החיים, עם מאמן הכושר הכי מדויק לכל אחד ואחד בחיים, עם תוכנית האימון לכושר הכי טובה שיש בחיים, זה הבורא והעולם שאנחנו חיים בו. ולכן, מחשבה שלילית, זה משקולת, כדי שנרים אותה ונתפתח מעליה, זה שם. כי בלי המשקולת הזאת, נישאר בגבולות של עצמנו. נהדר. <אם> אני ככה קופץ שאלות כדי לתפוס okay. מה עושים כשאדם רגיש מאוד מאוד. רגיש מאוד מאוד, בלי להעליב אף אחד, זה בדרך כלל אדם שעסוק מאוד בעצמו. עסוק בעצמו, מה, מה הוא רגיש? מה אומרים עליי? איך רואים אותי? זאת אומרת שיש לו הרבה עצמו, הוא צריך לשבור את העצמו, איך לשבור את עצמו, יש סדרה של עצות, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי כאן ועכשיו, אבל החל מלהתנדבות, עבור ללשאול אחרים מה איתם, להתעניין באחרים במקום להתעניין בעצמו, להתקדם לעבר, להיות כל הזמן בתודעה של אני לא העיקר בתוך העסק הזה, ועוד סדרה של כלים, אבל צריך להבין את זה שאתה רגיש מאוד מאוד, לא סתם, תרגיש מאוד מאוד כי אתה מפחד על עצמך. נכון? אתה איתי עודד? אני רק אתך. אוקיי, okay. נתפוס עוד אחת, שתיים, ואפשר okay. לסכם. אפשר רק הקלטה okay. של השיעור, תעלה. דינה, כשאני עושה פעולות שונות בחיי, ואני נהנית מהן, הן בהכרח, השליחות שלי כאן, שליחות מחייבת עיכובים, אתגרים, לא. לפעמים דברים הולכים... יש דעה כזאת שאומרת שהשליחות שלך במקום שקשה לך, לא בהכרח, לפעמים הכל הולך כמו שצריך, אבל בוא נגיד ככה, שכשאתה במקום של השליחות שלך, יש כמה אינדיקציות. לאיך אתה יודע מה המקום שלי ושאני במקום שלי. אחת מהן זה שיש לך תענוג במה שאתה עושה. וכשיש לי תענוג במה שאני עושה, הקשיים, האתגרים, לא תופסים מקום. אני לא אומר עוף עוד פעם, אלא אני... אני, אני, אני הם, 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 הם לא כל כך משמעותיים עבורי. כשמישהו טוב לו במקום שלו, הוא לא נבהל מאוד קושי. כשמישהו... כל דבר הוא מרגיש שהוא לא משפיע, ואין לו בתענוג, כל דבר יותר קשה לו, ועוד, זה, זה לדחוף את ה... את ה, את ה euh, זה סיזיפוס, לדחוף את הסלע אה, אה, במעלה ההר. אני חושב שאני... קודם כל, דינה, אני שמח לראות שאת פה. זה כיף גדול. דינה היא שליחה, שליחת חב"ד באוקראינה, וזה אירוע. ומה שאני למדתי על דינה אחרי כמה שנים שמה, וסליחה שאני אומר את זה דינה, אבל לא רואים אותך, אז זה בסדר. היא שואלת את השאלה הזו, שאני עושה פעולות שונות בחיי ואני נהנית מהן בהכרח השליחות שלי. דינה אלופה בלעשות את מה שהיא אוהבת וללמוד לאהוב את מה שהיא עושה. זה מדהים, מדהים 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 מדהים, כי אני יודע אישית שלא כל הדברים שקורים שם זה הכי כיף, אבל לדעת להפוך את זה לכיף, אני חושב שזה מרכז השליחות וישר כוח דינה ודש לכולם. אפשר להמשיך. מדהים, יישר כוח. אז אם את השליחה באוקראינה ועוברים דימים כאלה קשים, אז... אה, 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 עוד, עוד אחת. עודד, ביקשו שתספר את הסיפור על החסיד של אדמו"ר הזקן. לא, זה, זה שהאדמו"ר שאל אותו, ובשביל צריך אותך? אה, שהסיפור... מכירים את הסיפור? תספר, רחל. אה. אתה היום האורח, <עורך> אתה, <עורך> אתה מספר הסיפורים. היה אדם עשיר, וגם כזה שכולם היו נותנים לו את הכספים שלו, והוא היה משקיע את הכספים ונותן לאנשים את הכסף עם הריבית ולא לוקח כלום לעצמו. והוא היה תורם גדול של כל מיני אירועים ובר מצוות וחתונות, יום אחד נפל ממעמדו והפסיד את כל כספו. הגיע לאדמו"ר הזקן, ואמר לו, תשמע, אני לא אכפת להיות אני. אבל מה עם כל האנשים שהייתי עוזר להם? כל הכספים שנתתי, כל החתנים שהיו צריכים לקבל, כל האנשים שנתנו לי כסף שאני אשקיע את הכסף שלהם והלך להם הכסף. בשביל זה אני מבקש ברכה, כדי להחזיר אותי למעמדי. אחלה יופי של בקשה, הוא לא עסוק בעצמו. הגמור הזקן אומר לו, כל מה שאתה חושב זה רק על עצמך. אתה עסוק בעצמך. כאילו, הבן אדם באמת חושב על אחרים. מה אתה תבין? לא להיות עסוק בעצמך, זה לשחרר רגע את ה- אני חייב שהדברים יסתדרו כך, ושאני דואג להכל, ואם אני לא אהיה, הדברים לא יקרו. זה לשחרר רגע את זה, ולשאול מה אני באמת צריך לעשות פה. כרגע צריכים ממני להיות עני ולהתפתח מפה, אני אתפתח מכאן, צריכים ממני להתחיל מההתחלה. דון יצחק אברבנל סיפר שבכל ארבע פעמים שהוא פשט את הרגל בזמן גירוש ספרד, והיה אחד מעשירי העולם, זה היה הזמן הכי כיף שלו, כי התאפשר לו ללמוד ולהתפתח ולא להיות עם לחצים, ואחרי זה כשהוא היה צריך, הוא שוב הלך ונהיה שר אוצר בנסיכויות יוקרתיות. אוקיי. אה... בוא נעצור שנייה, יחיל, כי... כי אנחנו כן. פה כן. עם הזמנים, ואני צריך לא להיות נגמר, ה... כן. השוטר, השוטר הרע. קדימה. אמרת שיש חמש עקבותות שאתה רוצה ל... ל... להתייחס אליהן, נגענו בשלוש, תודעת המאבק, הדרך למאבק על ידי להבין את הכוחות, להבין מי אני. ולזכור שהמיקום של, המח... של הקרבות האלה זה אצלי במוח, אצלי במחשבות. בואו רק ניגע בעוד שתי נקודות ונזכור לא, אני את אני המפגש הזה. אני חושב שמספיק להפעם, שלא נעשה את זה בזריזות. שלוש, אוקיי. להפעם, מספיק, נשמור, ויהיו לנו עוד הזדמנויות. אז, תראו, אני, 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 אני רגע רוצה לעצור, רגע, לעצור. היינו יכולים להמשיך פה שעות, אנחנו כבר שעה וחצי, הרבה מעבר למה שתכננו. אמרתי לי, אחי, בדרך כלל אנחנו חצי שעה במפגש הזה. הוא אומר לי, חצי שעה אני לא עולה. אבל... אבל לא, לא, חס ושלום, כן, הוא לא אמר לי את זה, השאלה, בטעות תשגו את הדבר הזה. <אז> אבל תראו, אני, אני חושב שלי היה נורא חשוב, כאילו, להביא את המפגש הזה כדי להביא עוד, עוד פן לתוך העניין הזה. לעשות שיח שכל כולו סביב התניה, סביב העוצמה של הכלי הזה, שבאמת, אני חושב, מהנקודה שלי והנקודה שלכם והנקודה של יחיאל, שבסוף כולנו פה לוקחים את הדבר הזה, אני חושב שזו מכונת הליטוש הכי מדויקת שאני פגשתי לאורך החיים, שיכולה לקחת את היהלום שכל אחד ואחד מאיתנו קיבל בעצמו כדי להאיר את העולם וללטש אותנו בצורה הטובה ביותר. ואומר בעל טניה, והציג את זה פה יחיל בצורה מופלאה, הכל מתחיל בהיכרות עצמית. אי אפשר להסתובב בעולם ולהיות פרוז'קטור שאתה לא יודע איפה מדליקים את האור. ما, מה הכפתור אצלי שמדליק את האור? אתה יודע, אני, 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 אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת, בן אדם נכנס לבית חדש, הבית ריק. אומרים לו, שב, שלום, זה הבית שלך. איכשהו הוא מתיישף, פתאום הפסקת חשמל. הוא לא יודע, יש ארון, אין ארון, יושב בחושך ומתחיל לגשש ומחפש איזה נר ומדליק נר והנר נכבה, וזה מה שקורה. בן אדם אחר נכנס לבית, לבית חדש, אומרים לו, תקשיב, בבית הזה יש ארון חשמל. ברגע שיכבה את העור, יכבה יהיה קצר, הפסקת חשמל, תדע שיש ארון חשמל. אוקיי, הוא יודע שיש ארון חשמל, קפץ החשמל, הוא מתחיל לחפש, לגשש, אבל הוא לא לחפש נר, הוא לחפש את הארון חשמל. הבן אדם השלישי, מכניסים אותו לבית חדש, הוא אומר, תקשיב, יש ארון חשמל, אבל בוא תראה, זה ארון חשמל, ואלה הפקקים, וכשקופץ הפקק, תרים את הפקק הזה, וכשקופץ הפקק הזה, תרים את הפקק הזה, והפקק הזה קשור לפה, והפקק הזה למכונת כב הוא ידע ללכת לארון חשמל, להרים את הפקק, לדעת איפה. שלושתם ישבו בחושך. זה שהייתה לו היכרות הכי טובה עם הבית וארון החשמל, ישב הכי הרבה פחות בחושך וחזר יותר לאור. נהדר. ההיכרות שלנו עם עצמנו זה להכיר את ארון החשמל שלנו, את הפקקים שקופצים. יקפצו פקקים כל החיים. לפעמים יהיה עומס יתר על פקק אחד, לפעמים יהיה עומס יתר על פקק אחר, אבל שנדע שיש ארון, שנדע איך לנתב בין הפקקים. אני חושב שבעל התניא מלמד אותנו חשמלאות מדהימה, מלמד אותנו את כל הניסי, הניסים והנפלאות האלה, וזה הדבר הקטן שאני בא ואומר לאנשים, בואו נלמד את זה. תמצאו את הדרך, כל אחד בשפה שלו, בדרך שלו, יש כל כך הרבה נגישות לדברים, זה פשוט להבין לאן ללכת, ואני חושב שזה מופלא, ואני יכול לה לה להמליץ פה בחום לאנשים, מי, צריך, מי שפחות עוקב אולי אחרי יחיאל ויותר עוקב, חברים יקרים, אתר התבוננות, יש, וואת, אני יכול לדקלם את מה שאתה אומר בכל סוף זה, אבל... יש קבוצות וואטסאפ, יש שיעורים, יש התבוננות יומית, יש המון דברים שיחיל עושה. אני אומר לכם, אתם אמרו לי, תקשיב, זה לא מתחרה, אין מתחרה. אנחנו משלימים, אין תחרות, שאתה מבין בעולם שאין תחרות דרך אגב, כי כל אחד הוא מיוחד וכל אחד בא עם הטביעת אצבע שלו, אז לא יכולה להיות תחרות. תחרות מתחילה זה ברגע שאתה חושב שמישהו אחר יכול לקחת את מה ששלך. אף אחד לא יכול לקחת את מה שלך. תבינו מה זה להסתובב בעולם בתודעה שאין תחרות. אין תחרות. תחשבו שמאה חלקים של פאזל, כל אחד יתחרה על המקום של החלק האחר, את התמונה בחיים לא תראו. נהדר, <מדדר> רק זה שווה לימוד בפני עצמו. נכון, אז, אז אני כן אומר, חברים יקרים, כמובן אני ממליץ לבוא, לעקוב, אבל לאנשים שעוקבים אחריי, התבוננות, תרשמו, אני אפיץ אצלי את הדברים, תקשיבו, כי גם אם אני אומר אותם דברים, ויחיל אומר אותם דברים, יחיל אומר את זה ביחי אלית, ועודד אומר את זה בעודדית. ולפעמים הסלט... לפעמים יותר טעים מאשר כל ירק בנפרד. אז כמובן אני רוצה להזמין את כולם להמשיך לעקוב אחריי, להמשיך לעקוב אחרי יחיאל, להמשיך לעקוב אחרי כל מי שיכול לתת לכם עוד נקודת אור על היכולת שלנו להצליח. כל מי שיושב פה. יחיאל היקר, אני רוצה להודות לך על האור האדיר שהערת לי היום את השידור הזה, לי וכמובן לאנשים שעוקבים אחריך, אבל גם לאנשים שעוקבים אחריי, שהם נחשפו לנפלאות, יחיד, דוקטור יחיל הררי, באמת מפגש חגיגי, ארוך, אבל לא מורגש. התחושה שלי בבטן אומרת שזה לא האחרון, אמ, ואם אתה רוצה כמה מילות סיכום... טוב, אין לי כבר מה תודה. להסיף, כל מה שאני אסיף אני אארוס עכשיו. אז, אז <laughs> המון המון תודה לכולם, המון תודה לך, כיף גדול, ממש, הרבה הצלחה בכל העניינים. והכי חשוב, חג שבועות, שמח. חג שבועות שמח. נהג לברך קבלת התורה בשמחה ובפנימיות, כן. אמן, אמן, אמן. תודה רבה לכולם, תודה רבה יחיאל, לילה טוב. לילה טוב. להתראות עד הפעם הבאה. תודה. רבה.